פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת מצורע שנת תשפ"ד נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. השבת הסמוכה לחג הפסח היא השבת הבאה עלינו לטובה שנקרא בעזרת השם פרשת מצורע שנת תשפ"ד. וכפי שכבר הזכרנו בשבוע שעבר את דברי הטור, שהטור כותב, פקדו ופסחו ובמעוברת סגרו ופסחו. בשנה מעוברת קוראים על סגירת מצורע ולאחר מכן מגיע חג הפסח. ובשבוע שעבר דיברנו על כך, למה צריכים לקרוא את פרשת מצורע לפני פסח, בעניין עיני הלשון, זה היה הנושא שדיברנו עליו בהרחבה בשבוע שעבר. היות והשיעור בדרך כלל עוסק בענייני פרשת שבוע, וידוע שישנו כלל של תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, אז נדבר נקודה אחת מפרשת שבוע, ומשם נעבור לעסוק בענייני השבת הקרובה, שבת הגדול, ולאחר מכן קצת מענייני הפסח. החתם סופר בפרשת השבוע עומד על השאלה מדוע מביאים לטהרת בית המנוגה. היות והזכרנו בשבוע שעבר שישנם שלושה סוגים של צרעת, יש צרעת הגוף, יש צרעת הבגד וצרעת הבית, יש שלושה סוגי צרעות, והסדר של הצרעות הוא לא הסדר שכתוב בתורה, כי אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה, אז הסדר הוא קודם כל אדם מקבל צרעת הבית, לאחר מכן צרעת הבגד, אם הוא לא למד את הלקח, הוא מקבל צרעת הגוף. זה הסדר שישנו בעונש. הזכרנו מה שחזל אומרים, שאין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. כדובח הוא לא פוגע בנפש בהתחלה, כמו שמצאנו אצל אלימלך, שהלך עם נעמי, הלך ברח מארץ ישראל למואב, אז קודם כל הוא היכה את צונו, ורחק כן את בניו, ורק לאחר מכן הוא נפגע. אותו דבר מצאנו אצל איוב, קודם כל הצון שלו, אחרי זה הגמלים, אחרי זה הסוסים, היה סדר, ורק לאחר מכן הוא נפגע בעצמו, שהוא קיבל שכין, והיה צריך להתגרד. הסדר היה לא לפי הסדר שפוגעים בגוף. אותו דבר גם כאן, קודם כל פוגעים בממון של האדם, בבית שלו, לאחר מכן בבגד שלו, ולאחר מכן בגוף שלו. אף על פי שהסדר הוא הפוך, קודם כל כתוב גוף, ואחרי זה בית, ואחרי זה מופיע אחרי זה בגד ואחרי זה בית, אבל כתוב בחז"ל שאין, לא זה סדר הפגיעה. הסדר, למה פתח בנושא כזה? אומרים חז"ל, א' כל, הזכרנו בשבוע שעבר, בגלל שרוצים לאיים על האדם, רוצים להפחיד בן אדם, במה מפחידים אותו? בדבר החמור ביותר, כמו שמצאנו אצל המכות של פרעה, אם אתה לא משחרר אותם, אני הורג את בנך בכורך. אף על פי שמה? מכת בכורות הייתה בסוף, לפני זה היה דם וצפרדע וכינים, המכה האחרונה הייתה המכה הזאת. ולכן דבר ראשון מתריעים בדבר הכי בומבסטי, אינני הורג את בנך בכורך. דבר נוסף, אומר המדרש תדשה, שלא פותחים דבר ראשון בנגע שקשור לנגע של הבית, למרות שזה הסדר, והסיבה לכך היא פשוטה. הסיבה לכך היא בגלל ש במדבר לא היה אפשרות להלקות אף אחד בבית, כי לכולם היו אוהלים. במדבר אי אפשר היה לתת עונש בבגדים, כי כל אחד יצא רק עם בגד אחד, שמלתך לא בלתה מעליך ורגלך לא בצקה, זה 40 שנה, לא היה שם הרבה בגדים. והיות ולא היה הרבה בגדים, אז אי אפשר להשאיר בן אדם עם בגד שיש בו צרעת. כשנמצאים בארץ ישראל, כבר יש בית ויש בגד ויש גוף, אז אפשר לתת לכל אחד ואחד מכה בפני עצמה. אבל כשנמצאים במדבר, אומר המדרש תדשה, אין לך אפשרות לתת עונש. העונש היחידי שאתה יכול לתת זה רק על הגוף. כמו שמצאנו שמרים הנביאה נהייתה מצורעת, ומה נהייתה מצורעת? ישר בגוף. לא היה לה קודם כל צרעת הבית, ואחרי זה צרעת הבגד, ולאחר מכן צרעת הגוף. קודם כל ומיד נהייתה, והנה מרים מצורעת כשלג. הסדר היה בצורה הזאת. אלה הדברים שאומרים לנו במדרש תדשה, וכך מביאים כמה וכמה מפרשים. בא חתם סופר בפרשת שבוע ושואל שאלה מאוד יפה, שואל החתם סופר, אני לא מבין, למה לטהרת הבית מביאים ציפורים? הרי בשבוע שעבר למדנו על טהרת הבגד, טהרת הבגד לא מביאים ציפורים.
למה בטהרת הבית מביאים שתי ציפורים חיות טהורות? מה זה נוגע לעניין של הטהרה של המצורע? כך שואל הרב חתם סופר בספר שלו. והוא אומר תשובה מאוד מאוד מעניינת. אומר החתם סופר, זה בא ללמד אותנו שהבית של היהודי הוא מקום קדוש. ויוד הוא מקום קדוש, לכן הבית הזה צריך טהרה. ואדם שדיבר לשון הרע, והקדוש ברוך הוא הלקה את הבית שלו, זה בא ללמד אותנו עד כמה הבית של יהודי הוא קדוש, כאשר הקדוש ברוך הוא ציווה לשים על מפתן הדלת, לשים על המשקוף, לשים שמה על מזוזה, כך ציווה הקדוש ברוך הוא. לכן אתה לומד עד כמה המקום הזה הוא מקום קדוש, ויוד המקום הזה הוא מקום קדוש, לכן הקדושה של הבית מקבלת תמונה אחרת. בא הספר בית יצחק ואומר על זה דבר מאוד מאוד יפה, הדברים מובאים באגדת הלקח והליבוב. הוא אומר דבר מאוד יפה, מצאנו אצל הגויים שיש להם כמרים, יש להם נזירים, יש להם כל מיני אנשים שמה שנקרא כהני דת בשפה שלהם. הם כהני דת, הוא אומר, רק שנמצאים בבית תפלה שלהם, שם הם כהני דת. אבל כשהם חוזרים הביתה, מאן דכר שמיה אומר, כרגע אני לא בתפקיד. כשאני נמצא בתפקיד, אז אני עושה את העבודה שלי, או שאני הולך הביתה, ואני ממשיך להיות כאחד האדם, אני לא צריך להתנהג בפרישות יתרה. שם אני עושה את העבודה, איך אומרים, התפקיד מחייב, אבל אחרי שגמרתי את התפקיד, אז אין לך יותר שום דבר. יהודי, אין דבר כזה התפקיד מחייב. לכן הוא אומר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצווה של קורבן פסח, מה הייתה המצווה הראשונה? משכו, קחו לכם צון. מה זה משכו, קחו לכם? ללכת לקנות כבשים, ואיפה לשים את הכבשים? לא בחצר של הבית. איפה לשים אותו? ולקשור אותו לקרי המיטה, לא פחות ולא יותר. לקחת את הכבש ולקשור אותו לקרי המיטה. אומר, מה מקרי המיטה? תשים אותו בחצר. למה צריכים להכניס את הכבש הביתה, ולא רק מכניסים אותו הביתה, עוצמים אותו לקרי המיטה? אומר הספר בית יצחק, ללמד אותך שיהודי יש לו הלכות בבית, לא רק הלכות מה הוא עושה בסלון, ולא רק הלכות מה הוא עושה במטבח, ולא רק יש לו עניינים של בשר וחלב, ותרומות ומעשרות, ולהשגיח מחרקים מה שיש במטבח, עם כל הדינים שיש במטבח, עם כל ההלכות שיש במטבח, יש לך גם הלכות של חדר שינה, גם שם יש הלכות. יש לך הלכות של, להבדיל, סליחה מכבודכם, יש הלכות בבית הכיסא. גם זה יש הלכות בשולחן ערוך. שולחן ערוך מקיף אותנו 24/7. יש לנו הלכות איך אנחנו מתלבשים, יש לנו הלכות איך אנחנו נועלים נעליים, יש לנו הלכות איך אנחנו שורכים שרוכים, יש לנו הלכות, אנחנו מוקפים בהלכות, אנחנו לא עושים מה בא לנו. ולכן, היות ואנחנו לא עושים מה בא לנו, לכן אומר הפסוק, ריכזו ואל תחטאו, אמרו בלבבכם ועל משקפכם. אומר הספר בית יצחק, אמר הקדוש ברוך הוא, דבר ראשון, שאתה מביא את הכבש, אתה לא קושר אותו בחצר. אני רוצה לקדש את הבית של היהודי, החל מיוד בניסן, הבית של היהודי יהיה קדוש. ולכן מה? אומר הקדוש ברוך הוא, תקנה את הכבש, ואת הכבש הזה תשים בבקשה, תכניס אותו הביתה, והכבש הזה שאתה מכניס אותו הביתה, תקשור אותו לקרי המיטה, כדי ללמד אותך שהעבודה שלך מה? העבודה שלך צריכה להיות עבודה משולבת בקדושת הבית. ולכן התקדש הבית. לאחר מכן הגיע קורבן פסח, לקחו את הדם, ושמו את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, מעין המזוזה שאנחנו שמים על הפתח, ואז הבית קיבל קדושה מלאה והיה מוגן לגמרי. כלפי מה הדברים אמורים? אומר הספר, הלקח והליבוב, תוכל להבין טוב מאוד. כל בית יהודי היום בארץ ישראל, מנקים לפסח, ברוך השם, אתה יכול לראות פה, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, שהיהודים עסוקים בלנקות הבית לפסח, ברוך השם, וכך צריך להיות, צריך לעזור בבית, כל אחד ואחד, מה שהוא יכול, זה לא חוכמה לתת לאישה לעבוד חודש, ואחרי זה ביום ראשון לבוא עם הנר ולחפש מה היא לא נקטה, זה לא חוכמה. החוכמה, שאתה צריך לקחת גם יד ולעשות משהו, לא רק לחפש מה היא לא נקטה, זה יודעת מה היא לא נקטה. העבודה שלך ללכת ולעזור מה שאתה יכול לעזור, אלא אם כן האישה אומרת שהעזרה הכי טובה שתלך לשיעור. אבל היה פעם אחת כזה שהאישה שלחה אותו, מה אני יכול לעזור לך? אומר, תלך לשיעור כמה שעות. אתה יודע, העזרה הכי טובה, הוא חוזר אחרי חצי שעה, אומר, מה חזרת? אומר, כמה אני יכול לעזור לך כבר? אומר, זה היה נראה מוגזם. לכן העבודה שלנו ברגע שאישה הולכת ומנקה את הבית, כמו שנאמר, מצות יאכל במקום קדוש, שהמקום הזה מתנקה ומנקים את החמץ ומנקים את השיעור, והבית כולו מתקדש בקדושה ובטהרה,
שהבית מתקדש בקדושה וטהרה, אז הבית מקבל מקום שיש לו דין של בית המקדש, מקום יאחל במקום קדוש, אז הבית של היהודי מתקדש. ולכן פרשת מצורע שאתה לומד, שאדם מביא לטהרת הבית, מביא שתי ציפורים חיות טהורות, ללמד אותך כמה הבית של יהודי קדוש, כמה נתקדש הבית של היהודי, ובעיקר עכשיו בערב פסח, שאנחנו כולם בעזרת השם עובדים, מנקים וטורחים, להביא את הבית שלא ייבצא בו לא שעור ולא חמץ, אפילו לא במשהו, וכמו שכותב האר"י הקדוש בהפלגה הגדולה, לכל מי שנזהר ממשהו חמץ, כמה הבטחות מבטיח לו האר"י הקדוש במהלך השנה. אנחנו בעזרת השם, אחרי שדיברנו קצת על פרשת שבוע, בוא ניכנס לשבת הגדול. השבת הבאה עלינו לטובה נקראת שבת הגדול, כך כתוב בשולחן ערוך סימן תפלמת. השם של השבת הגדול, וכל מי שמזכיר את המילה שבת הגדול, מקיים מצווה. מקיים לקרוא לשבת הזאת שבת הגדול. רבי חיים פלאג'י כותב שאומרים שבת הגדול שלום. ככה אומרים השבת, שבת הגדול שלום. ראיתי בפיוטים של עולי לוב, וכך מופיע גם בפיוטים של אנשי טוניס, יש שם פיוטים שבשעה שמוציאים את הספר תורה מהאחל, בשבת הקרובה, יש שם שיר שלם על שבת גדול. פיוטים מלא בתים שאומרים על שבת גדול, מזכירים את זה כמדומני, ספרתי שם נכון, 10 בתים, שעשרת הבתים האלה מדברים על שבת הגדול, מה מיוחד, כנושא וקשרו אותו לקרי המיטה, ויש בזה עניין גדול. אז השבת הזאת נקראת שבת הגדול, כותב רבי חיים פלאצ'י, לומר שבת הגדול שלום, כך הוא כותב סביב השבת הזאת, נפלא ביותר. למה קוראים לשבת הזאת שבת הגדול? אומר המשנה ברורה, בגלל הנס הגדול שאירע בו. מה הנס הגדול שאירע בו? כתוב בטור, שבשעה שעם ישראל הלכו לקנות את הצון בחג הפסח, בעשירי בחודש ניסן, שאלו אותם המצרים, מה זה? מה אתם עושים? אמרו, במצוות השם עלינו, הקדוש ברוך הוא ציווה לקנות כבשים, ובאנו לקנות כבשים. צריך לדעת שהקנייה הזאת נעשתה ביוד בניסן. עם ישראל יצא ממצרים, זה היה ביום חמישי, אז יצאנו ממצרים. אז יוד בניסן מתי היה? בשבת קודש. אז עם ישראל יצא במצוות הקדוש ברוך הוא לקנות כבשים בשבת. צריך לדעת שעם ישראל עדיין לא נסתווה בשבת, זה נשמע משונה, הלכו לקנות כבשים בשבת, עדיין לא הייתה להם מצוות שבת. שבת, עם ישראל נסתווה עליה פעם ראשונה במראה, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסה, אומרים חז"ל, שם עם ישראל קיבל שבת, דינים, כיבוד אב ואם ופרה אדומה, אלה המצוות שקיבלנו במראה. פעם ראשונה שנאמרה שבת, היה רק לאחר יציאת מצרים שהגענו למראה. ולכן עם ישראל, מה שעם ישראל עשה, משה רבינו בחר להם יום בשבוע, כמו שאנחנו נאמר בעזרת השם בשבת, תשמח משה במתנת חלקו. מה מתנת חלקו? מה המתנה? שמשה רבינו עוד היה ילד אצל פרו, אמר משה רבינו, פרו, מה אתה רוצה? שהם יתמוטטו? אתה לא יכול לתת לאדם לעבוד 7 ימים בשבוע, צריך לתת לו יום אחד חופש. אמר לו פרו, תבחר להם חופש. ומשה רבינו בסייעתא דשמיא בחר להם חופש. מה בחר להם? את יום השבת. וזה ישמח משה במתנת חלקו, ועם ישראל היה עסוק, למד מגילות, והתחזק באמונה שבו יבוא היום ואנחנו ניגאל. פתאום אני אמור להם משה רבינו, ביום השבת ללכת לרכוש כבשים או עיזים בשבת. כך הם יצאו. המצרים שאלו אותם מה זה, אמרו במצוות השם עלינו, הקדוש ברוך הוא ציווה. אמר כן, אבל למה ציווה? אם הם היו קונים ביום ראשון, אף אחד לא שואל שאלות, כי עם ישראל קנה כבשים, אבל בשבת יוצאים כולם מהבית וקונים כבשים, מה קרה? אמר במצוות השם עלינו, למה? כי אנחנו הולכים להקריב קורבן פסח ביום רביעי, אז לכן אנחנו צריכים להתכונן לעשות את הקורבן פסח. והיו שיניהם של המצרים כהות, כך כתוב, רצו לפגוע בהם, והקדוש ברוך הוא לא אפשר למצרים לפגוע בהם. ועל הנס הגדול שקרה באותו יום, שהמצרים יכלו לפגוע בהם, אבל לא פגעו בהם, על הנס הגדול הזה נקראת השבת הבאה עלינו לטובה בשם שבת הגדול. דבר ראשון, יש לנו כאן מסר, שאי אפשר לפגוע בנו אלמלא שהקדוש ברוך הוא מרשה לפגוע בנו. ולכן המצרים יכולים להיות מיליוני מצרים, ועם ישראל בא לקנות כבשים, ועם ישראל אומר להם, תדעו, אנחנו נשחט את האלוהים שלכם ביום רביעי, ואף אחד לא עושה כלום. אין דבר כזה, איך יכול להיות דבר כזה? משה רבינו אמר, אין נסבח את תועבת מצרים. ואמר להנהם ולא, נסכלונו, הם יהרגו אותנו. וכאן אף אחד לא עושה שום דבר. מה זה בא ללמד אותנו? שאם הקדוש ברוך הוא לא נותן רשות, אז אף אחד לא יכול לפגוע בך. אם הקדוש ברוך הוא נותן רשות, אז לא שווה לפגוע בך. אתה רוצה ראיה? אני אביא לך ראיה, בוא תראה ראיה. בשמחת תורה בזאת השנה, הקדוש ברוך הוא נתן רשות לפגוע בנו. אז לא עזר כל התצפצנים וכל הלוויינים וכל הכדורים פורחים באוויר
ולא עזר שום דבר, לא המצלמות ולא הגדרות שעלו מיליארדי שקלים שעמידים בפני פצצות אטום משודרגות. הגיעו כמה טרקטורים, אפילו לא D9, טרקטורים של כל המושבים, והורידו את הגדרות האלה בחמש דקות, ואף אחד לא עשה כלום. לא ראש הממשלה ולא שר הביטחון ולא הממונה על המודיעין, כל אחד ישן לכיוון אחר בשעה 6:30 בבוקר, והכל בסדר גמור. עד שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמור עיר, אז זה לא יעזור שום דבר. אז ראש המודיעין נמצא באילת, והשני יושן במיטה, והשלישי לא מרים טלפונים כי הוא חשב שזה שירותי יקיצה, והכל בסדר גמור. זה שקנו 1,000 סימים ביום אחד ונדלקו כולם בבת אחת, אמרו שום דבר, הכל בסדר גמור, הם אומרים גדיל ויעבור, הכל טוב, בסדר גמור. אבל כשהקדוש ברוך הוא שומר עיר, אז אפשר לזרוק עליך 331 טילים עם כתב"מים וטילים, טילי שיוט וטילי, איך קוראים לזה, לא יודע איך קוראים לזה, שולחים לך טילים, ואף אחד לא מגיע. שלחו לנו דוגמית אחד, ראיתי בעין בוקק, ראית מה האורך שלו, 11 מטר האורך שלו, זה דבר כזה, זה נפל, זה מה שהם שלחו. כל אחד כזה מכיל 600 קילו, 600 קילו חומר נפץ. אתם יודעים מה זה 600 קילו חומר נפץ? רק אתמול נפל שם באיזה כפר ערבי אחד, משהו בדואי, נכון? נפל כתב"ם, כמה הוא שוקל? כמה? 40 קילו. כמה פצועים יש? כמה? לא יודע כמה פצועים קשה, רחמנא ליצלן, וכמה פצועים קל, השם ישלח לכולם רפואה שלמה. רבותיי, מכתב"ם אחד שנכנס והמסכים לא עברו על זה, תראה מה שקרה. וכאן תראה כמה תלכו ביח אחד, כמה שלחו? 331. ראיתי כותרת אחד באחד העיתונים, הוא כתב 331, מה זה הגימטריה שלו? שין למד א', שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותנו. 331, הוא כתב שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותנו. אתה רוצה לחלות? ושום דבר לא מגיע לפה. נפל אחד בעין בוקק, ועוד אחד נפל באיזה בסיס אחד, שבר שם מציץ. חוץ מזה, הכל בסדר גמור. כשהקדוש ברוך הוא לא נותן, אז לא מגיע שום דבר לפה. ללמד אותך, אם הקדוש ברוך הוא לא נתן למצרים, לא נתן למצרים אפשרות לגעת, אז אף אחד לא נגע. זה מה שבא ללמד אותנו. זה הנס של שבת הגדול, וזה גם הנס של השבוע הגדול. כשהקדוש ברוך הוא לא נתן לאיראנים לגעת בנו, אז כמו שיש שבת הגדול, אז היה מוצאי שבת שעבר הגדול, כל אחד עם הגדול שלו בסייעתא דשמיא. ועל כך אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא ששמר עלינו, כמו שאנחנו קוראים לשבת הגדול, אז זה שבת הגדול, כך צריך לומר, על הנס הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, להודות ולבקש על העתיד, כמו ששמר אותנו בעבר, ככה ישמור אותנו הלאה בעתיד. אומר תוספות במסכת שבת, שהיה עוד נס גדול. מה הנס הגדול? כי באותו רגע שהיהודים אמרו למצרים שהם קונים כבשים, שאלו אותם מה קרה, מה יש בקבות כבשים? אמר, ביום רביעי אנחנו שוחטים, למה אתם שוחטים? אומר, כי ביום רביעי אמור להיות מכת בכורות, בלילה שבין רביעי לחמישי יהיה מכת בכורות, הקדוש ברוך הוא יהרוג את כל הבכורים של מצרים. ששמעו את זה שהולכים להרוג את כל הבכורים של מצרים, מה הם עשו? באו הבכורים ועשו הפגנות שדרשו לשחרר את עם ישראל ממצרים. אמרו, בגלל שהם לא משחררים, מה תהיה התוצאה? אנחנו נהרג, אנחנו הבכורים. הם באו בהפגנות ודרשו לשחרר מיד את עם ישראל ממצרים. ההורים שלהם לא רצו, פרעה לא רצה, ולא שחררו אותם. ואז התפתחה תגרה, אומר תוספות במסכת שבת, בין הבכורים לבין המצרים. אלה שצידדו לשחרר זה היו הבכורים, אלה שצידדו שלא לשחרר היו המצרים. התפתחה ביניהם תגרה, ומתו מהם המונים, כך אומרים חז"ל, המונים מתו מהם. וזהו שאמר דוד המלך בהלל הגדול, למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חזו, למכה מצרים בבחוריהם. המצרים קיבלו מכות מהבחורים שלהם, זה פירוש הדבר, למכה מצרים בבחוריהם, זה הנס הגדול שהיה כאן. ועל הנס הגדול שהיה כאן, באמצעות מה שהמצרים היכו אחד את השני, אז זה לבד מגיע לקרוא לשבת הזאת בשם שבת הגדול. נפלא ביותר. בא בית יוסף ושואל שאלה, למה קוראים לזה שבת הגדול? תקרא לזה הימים הגדולים, כי הנס היה גם בשבת וגם ביום ראשון וגם ביום שני וגם ביום שלישי. כל הימים האלה שלא פגעו בנו היה ניסים, הרי יכלו כל יום לפגוע בנו. ברגע שראו שקנינו כבשים והולכים לשחוט אותם ביום רביעי, יכלו להיכנס לתוך הבתים ולהרוג אותנו. איך כותב החידה? אל תשכח, אומר החידה, שכל הגברים שכבו במיטות בלי לזוז, קנו את הכבשים מתי? ביום שבת. אחרי זה ביום ראשון היו צריכים למול. אדם שנימל את עצמו לא יכול לזוז. למה לא יכול לזוז?
כמו שמצאנו בשכם, מה קרה בשכם? שלישי למילה, סכנת נפשות. אז עם ישראל שכב ככה במיטות, לא יכל לזוז. ועם כל זה המצרים לא עשו שום דבר, נימולו. יכלו ברגע אחד, כמו ששימון ולוי הרגו את כל תושבי שכם, ברגע אחד היה אפשר להרוג את כל עם ישראל, ולא עשו שום דבר. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא לא מרשה, אז לא נוגעים בנו. אז זה הנס הגדול שקרה כאן באותם ימים. שואל הבית יוסף, אז למה אתה אומר שבת הגדול? תקרא ימים גדולים. אומר הבית יוסף תשובה, היות והנס העיקרי היה בשבת, זה היה הנס העיקרי, כיוון דעל-על, מה שכבר היה אחרי זה, כיוון דדש-דש, היה כבר, אז הנס היה בשבת, אז הנס הזה גם המשיך ביום ראשון או ביום שני. תירוץ נוסף, שאלה נוספת שואלים המפרשים, למה מציינים את שבת הגדול ולא מציינים את התאריך עצמו? מה היה התאריך בשבת? י' בניסן, אז למה אתה מציין שבת? תגיד, י' בניסן, זה הנס הגדול. אז פעם זה יוצא בשבת, ופעם זה יוצא ביום חמישי, ופעם זה יוצא כמו השבת, השבוע ביום חמישי, ככה כל פעם זה יוצא בתאריך אחר, למה אתה מציין את השבת? מתי היה הנס של פורים? אתה יודע מתי? באיזה יום בשבוע? אתה לא יודע, אתה יודע י' ד' באדר. מתי היה הנס של חנוכה? באיזה יום בשבוע? אתה לא יודע, מתי זה היה? בחפה, בכסלב, מה אתה יודע איזה יום? שומעים את התאריך, אז תשמור את התאריך, י' בניסן. למה אתה משמר את מה? את השבת, זו השאלה. אז בספר שנקרא מועדים לשמחה, הוא מביא בשם ספר מקום שמואל תשובה מעניינת. מעניינת, דבר חמוד. כתוב בגמרא, במסכת שבת, שאסור לצאת בסנדל המסומר. סנדלים, פעם היו הולכים עם סנדלים עם מסמרים. סנדל המסומר. מי שזוכר, לפני 50 שנה שקנינו נעליים, היו שמים לנו פרסאות, אתה זוכר? היינו הולכים לסנדלר, היה מאחורה, היית שם כאלה שפיצים וגם מקדימה. היית הולך לסנדלר, אתם זוכרים את זה? אתם כולכם צעירים פה. טוב, היינו הולכים לסנדלר, והיה שם לנו כזה שני קצוות שהנעל לא תשתפשף, היה משהו כזה. אני זוכר, הסנדלר שהלכתי היה צדיק גדול, מאיפה אני יודע, הוא הפעם לא דיבר לשון הרע. כל הפה שלו היה מלא במסמרים, הוא תמיד אמר, נו, היה לו חבל להוציא אותם, היה לו איזה 100 בתוך הפה, הוא הכניס חבילה בתוך הפה, וכל פעם הוא הוציא אחד, אז זה היה לו חבל, גם אחרי זה הוא לא יכל לדבר, כי הפה שלו כבר היה בצורה של מסמר. אז לכן, היה צדיק גדול, היית אומר לה, אומר, תכתוב את השם, ויהיה מתוקן, אומר לך עוד יומיים, עוד שלושה או ארבע, לא היה מדבר, פשוט שומר על הפה שלו, בסייעתא דשמיא. אז זה היה סנדל המסומר, סנדל עם מסמרים היה, יפה מאוד. אומרת הגמרא, פעם נכנסו אנשים למערה, מפחד הרומאים נכנסו למערה, והייתה עזרה, מי שנכנס, נכנס, אבל לא יצא. נכנסת, נכנסת, אבל אתה לא יכול לצאת. זה מה שכתוב, יפה מאוד. למה? כדי שהרומאים לא יתפסו אותך. אז כולם נכנסו עם המסמרים, והיה סימנים של כניסה. פתאום אחד הסתובב לו ענהל, והנראה שהוא יצא החוצה. כי כל הפסים הלכו לכיוון פנימה, ואחד הלך החוצה. אמרו, וואו, מישהו יצא. אם הוא יצא, אז עכשיו הרומאים שבחוץ יתפסו אותם. אז הם כולם נדחקו פנימה, כדי שהרומאים ומתו יותר בדחיפות שדחפו אחד את השני מהפחד, יותר ממה שמתו מהאויבים. לכן גזרו שאסור ללכת בסנדל המסומר בשבת. בא הספר מקום שמואל ושואל, אני לא מבין, אם סנדל המסומר גרם לכזה מן צרה, אז למה אסור ללכת בשבת? גם ביום ראשון אסור ללכת. אם סנדל המסומר עשה את הצרה הזאת, אז תבטל בכלל סנדל המסומר, תלך בלי סנדלים המסומרים. תלך בבקשה עם סוליה בלי מסמרים וגמרנו. אז הוא אומר, לא, מכאן אתה למד, שהיות והאירוע הזה קרה בשבת, היות והוא קרה בשבת, אז נזרים בשבת, אז זהירות היא דווקא בשבת. אותו דבר כאן, היות והנס הזה של קרה לעם ישראל, שהמצרים לא נגע בהם, היה בשבת, לכן שומרים דווקא את השבת, ולא יום אחר. כך אומר תשובה הספר מקום שמואל. בא בך, הוא אומר, תשובה יפה מאוד, למה אנחנו משמרים דווקא את השבת? בגלל שהיום י' בניסן היה נס גדול מאוד לעם ישראל חוץ מהנס הזה. היום בי' בניסן עם ישראל עבר את הירדן. עבר את הירדן. עם ישראל נכנס לארץ ישראל בשנת 2488 לבריאת העולם, חצה יהושע בן נון עם עם ישראל את הירדן, ובאותו יום הגענו במהירות הבזק להר גריזים ולהר עיבל. ושם הקדוש ברוך הוא כרת איתנו בריתו, דיברנו על זה. בסוף שנה שעברה דיברנו אז על כריתת הברית בהר גריזים בהר עיבל, וזה נעשה ביום שעם ישראל במהירות הבזק הלכו את כל המרחק הזה והגיעו להר גריזים והר עיבל, והקדוש ברוך הוא קראת איתם את הברית המפורסמת שהר גריזים והר עיבל. רבותיי, אם ככה, היום הזה מצוין לדורות כיום של נס שנעשה לעם ישראל. מה הנס שנעשה לעם ישראל? היום הזה הוא יום שבו עם ישראל עבר את הירדן, נכנס לארץ ישראל, לארץ המובטחת לאברהם, יצחק וליעקב, לתת להם את הארץ הזאת. נכנסנו
משה רבינו לא זכה, ותלמידו יהושע בן נון העביר אותנו את הירדן ונכנסנו לארץ ישראל. אומר אם ככה הבך, דבר נפלא, אם היינו אומרים י' בניסן הרע בו נס גדול, לא היית מייחס את הנס למה שקרה במצרים, אלא למה היית מייחס אותו? לזה שעברנו את הירדן. לכן לא ציינו את היום, אלא ציינו את השבת ולא את היום. כך כותב הרב הבך בספרו. תשובה נוספת שמופיעה במגן אברהם, י' בניסן הוא יום הדהילולה של מרים הנביאה. מרים הנביאה נפטרה בי' בניסן, זה יום הפטירה שלה, ולכן מופיע בשולחן ערוך שצדיקים מתענים בי' בניסן. י' בניסן הוא יום תענית צדיקים, יש כמה ימים שנקראים תענית צדיקים, ראש חודש ניסן, פטירת נדב ואביהו, וגם י' בניסן, פטירת מרים הנביאה, הוא יום של תענית צדיקים. ויוד הוא תענית צדיקים, אומר אם ככה מגן אברהם, דבר נפלא, לא קבעו את התאריך הזה של המסיבה שלנו על יום י' בניסן, כי מה היה י' בניסן? זה תמיד היה מתנגש שמה? שאתה שמח ביום הזה שמה? שניצאנו מהמצרים, ומצד שני אתה באבל על פטירת מרים הנביאה. אז פיצלו אותם, אמרו אתה תחגוג בשבת הגדול. השבת הגדול, השבת באיזה תאריך יוצא? בי' ב' בחודש ניסן. היום היה י' בחודש ניסן. אז י' בחודש ניסן זה פטירת מרים, אתה תחגוג בשבת, שזה שבת הגדול, כדי לפצל את האירועים. בא הספר ברכת אברהם ושואל שאלה יפהפייה. הוא שואל, תגיד, אני לא מבין, למה חיכו לקבוע את התאריך הזה של פטירת מרים רק לעכשיו? משה רבינו היה שנה לאחר שעם ישראל יצא ממצרים, משה רבינו היה צריך לקבוע אותו כיום חג. היה צריך לקבוע אותו ליום חג. מה זאת אומרת לקבוע אותו ליום חג? היינו צריכים לקרוא את היום הזה, י' בניסן, יום חג על הנס שקרה בשנה שעברה. אחרי שיצאנו ממצרים, שנה אחרי זה בי' בניסן, היינו צריכים לעשות יום חג. אתה לוקח כוס של יין, לוקח קצת מהמן, ואומר לחיים, ואומר מזמור לקוידו, ואומר נשמת כל חי, תודה רבה ריבונו של עולם, שהוצאת אותנו ממצרים, ובי' בניסן התנתקנו מעבודה זרה, וקנינו צאן, וקשרנו אותו לקרי המיטה, והמצרים לא יכלו לעשות לנו כלום, למרות שלמחרת עשינו ברית מילה, ושכבנו שלושה ימים בלי לזוז, ומשם, תודה רבה לחסד הגדול שעשית לנו. לא עשו שום דבר בי' בניסן, שמרו שבת הגדול, למה שבת הגדול? מה התשובה? אומר לנו המגן אברהם, בגלל שבאותו זמן נפטרה מרים הנביאה. שואל הספר ברכת אברהם, אני רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. מתי נפטר גדליה בן אחיקם? גדליה בן אחיקם, מתי? אנחנו צמים מתי? בג' ניסן. מתי הוא נפטר? הוא נפטר בבית ניסן. הוא נפטר בבית ניסן, אתה לא צם בבית ניסן, בבית תשרי. הוא לא, אתה לא צם בבית תשרי. מתי אתה צם? בג'. במה קורה אם יש לך שבת? ראש השנה יוצא חמישי, שישי ואחרי זה שבת, מתי אתה מתענה? בדלת. אז מה קרה? הוא נפטר ביום ב', מה אתה מתענה בדלת? פירוש דבר שאפשר לדחות את זה, שואל הברכת אברהם. אומר, אני לא מבין. לא קבעו את זה בגלל פטירת מרים? משה רבינו צריך לקבוע את זה מתי? שנה לאחר שעם ישראל יצא ממצרים, בבקשה, יש יום חג בי' בניסן. מרים הנביאה נפטרה כעבור 40 שנה, אז תצום בי' א'. תצום בי' א', למה תצום בי'? כמו שצום גדליה, דחית אותו, כי זה ראש שנה. דחית אותו, תדחה אותו. כך שואל הספר ברכת אברהם שאלה מאוד יפה. מה התשובה שאומר הברכת אברהם? אומר הברכת אברהם, תשובה יפה. גדליה בן אחיקם לא ידעת מתי הוא ימות. הוא נרצח. הוא נרצח, אז לא ידעת מתי הוא ימות. מרים הנביאה, משה רבינו ידע לכתחילה מתי היא תמות. למה? כי שהיא נודע הוא כבר ידע מתי היא תמות. למה? כי הקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים. אז הוא יודע הוא האח שלה, הוא שאל אותה מתי יום הולדת שלה, מתי? י' בניסן, אמר יופי, אז גם הקבורה שלה תהיה בי' בניסן. מתי משה רבינו נולד? בזיים באדר, אז הוא נפטר בזיים באדר. אמר משה רבינו, בוא צדיקים ביום שהם נולדים, באותו יום נפטרים. אם כך הוא אומר, אז משה רבינו שידע שמרים הנביאה נולדה בי' בניסן, אז היא גם תמות בי' בניסן. לכן הוא לא קבע את היום הזה כיום טוב, כשנה אחרי זה, למה? כי הוא ידע שאחותו אמורה להסתלק בי' בניסן, לכן הוא לא קבע את זה. כך מופיע תירוץ נוסף בעניין הזה. טוב, עוד תירוץ, אומרים רבותינו, שנקראת השבת, שבת הגדול, בגלל שכל הנס הזה שקרה לעם ישראל, כיוון שזה חל בשבת. כי אם זה לא היה חל בשבת, אלא י' בניסן היה ביום חול, המצרים לא היו עושים שום דבר. כל מה שהמצרים יצאו ויחרקו שיניהם ויכלו להרוג אותם, זה רק בגלל שזה היה בשבת. כי אם זה היה ביום חול, לא היה עושים שום דבר. למה? כיוון שהיהודים היו קונים
כל יום חול היו קונים כבשים, זה לצמר, והיו קונים עיזים לחלב, זה היה חלק מהמסחר. או מישהו קנה את הכבש כדי לעשות בעבודה זרה, זה היה חלק מהמסחר. אבל היות והשבת פתאום היהודים יוצאים החוצה, כי היהודים מה? היו בחופש בשבת, אף אחד לא יצא, לא למסחר ולא לטיולים, כל אחד ישב בבית שלו ולמד, עסק בתורה. לכן הוא אומר, ברגע שהם יצאו כולם בשבת, אז היציאה הזאת בשבת התרגה את המצרים ללכת לבדוק מה קרה. אם זה היה ביום חול, זה לא קרה עם זה שום דבר. אלה הדברים שמביאים תירוץ נוסף. עוד תירוץ אחד מופיע בדברי רבותינו, שהשבת הזאת נקראת בשם שבת הגדול, זה בגלל דבר נפלא. יש לנו ידיעה, מה שחזל הקדושים אומרים לנו, שהזכות של השבת עוזרת לנו להתנתק מעבודה זרה. כידוע לכולם, עם ישראל כולם עובדי עבודה זרה. איך כתוב בחזל, בשעה שעם ישראל עבר את ים סוף, היה עוזה, השר של מצרים, אמר לקדוש ברוך הוא, את אלה אתה מטביע ואת אלה אתה מעביר, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. מה נשתנו אלו מאלו? כך שאלו עם ישראל, כך שאלו המלאך הממונה, עוזה, השר של מצרים. אז עם ישראל עבד עבודה זרה. מתי עם ישראל התנתק מעבודה זרה? ביום ראש חודש, ביום ראש חודש נסתווה משה רבינו לצוות את עם ישראל, וביום יוד בניסן נסתוו עם ישראל ללכת לקנות כבשים. איזה יום זה היה בשבוע? יום שבת קודש. לשבת קודש יש כוח עצום לנתק אדם מעבודה זרה. איפה הכוח העצום שיש בשבת? אומרת הגמרא במסכת שבת, כל השומר שבת כהלכתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו על כל עוונותיו. אז זה הכוח שיש לשבת קודש. אנחנו לא יודעים בכלל מה זה עבודה זרה, זה נראה לנו משהו קצת משונה. ללכת, לעבוד לכבשים, לעיזים, לעץ ואבן, נראה לנו הדבר הזה משונה. אבל כשהגמרא במסכת יומא, במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, שבשעה שרב רש"י אמר, מחר נדבר על חברנו מנשה, בא אליו מנשה בחלום, אומר, חברנו מנשה, איפה אני חבר שלך? מה זה חברנו מנשה? אני חבר שלך? אז הוא שאל אותו, אם אני חבר שלך, תענה לי בבקשה על שאלה, מאיפה בוצעים את הפת בבקשה? תענה לי איפה בוצעים את הפת. אז אמר לו, אני לא יודע. הוא אומר, אתה לא יודע איפה בוצעים את הפת ואתה קורא לי חבר שלך? החברים שלי כולם יודעים איפה בוצעים את הפת. מה זה אתה לא יודע איפה בוצעים את הפת? אמר לו, תגיד לי איפה בוצעים את הפת. אני אגיד לך, מחר אני אגיד דבר תורה בשמך. אז הוא אמר לו, מאיך הדקדים בשולה או דקרים בשולה? אמר לו, אם אתם כאלה צדיקים שאתה יודע מאיפה בוצעים את הפת, כדי לראות איפה לשבח את הקדוש ברוך הוא, מאיפה שהוא מזהיב את עצמו לראשונה, אז איך עבדתם עבודה זרה? מה הוא אמר לו? תאמין לי, שאם היית בתקופה שלי, אתה יודע מה היית עושה? היית רץ אחרי עבודה זרה. אני אומר, הזמנתי גלימה כדי שאני אתקע ואני לא אוכל לרוץ. אתה היית רץ לעבוד עבודה זרה. אנחנו לא מבינים, כשעם שלם עובד עבודה זרה, עם שלם, חוץ משבט לוי שלא נפל בעבודה זרה, ופתאום אומרים בבקשה, תשחו את העבודה זרה, תקשרו אותו לקרי המיטה, וביום רביעי אתם שוחטים אותו ולוקחים את הדם, ושמים על המשקוף, ואתם לא מבשלים אותו. אלא מה? עושים אותו? צלי אש. אתם יודעים מה עושה צלי אש? עושה ריח, בכל מצרים עושה ריח. לעשות ריח, להודיע לכולם, לא בישלנו אותו. עושים אותו צלי אש. לקחת, לעשות איזה עקירת עבודה זרה, זה היה דבר לא פשוט. מאיפה הם קיבלו את הכוח לעשות את זה? מהכוח של השבת. וזה הכוח של שבת, שכל השומר שבת כלחתו, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוכלים לו. מה יש לכוח השבת? כתוב במפרשים שהעבודה זרה נקראת בשם גדול, נכון? לאיפה נקרא גדול? משה רבינו אמר, אנא, חטא העם הזה, מה זה חטאה גדולה? חטא העגל נקרא גדול. איך נקראת השבת? איך נקראת השבת? השבת נקרא יום גדול וקדוש, כי השבת הוא יום גדול וקדוש, ככה אומרים ברצה והחליצנו, נכון? אז היות זה יום גדול וקדוש, הגדול של שבת עוזר לעקור את הגדול של עבודה זרה. יבוא גדול ומכניע את הגדול. אז אדרה, בשבת הגדול, זה מה השם שלו הגדול? כי הוא בא להכניע את הכוח של עבודה זרה שנקראת גדול. מאיפה קיבלנו את הכוח להתגבר על זה? הכוח להתגבר על זה קיבלנו מכוחה של שבת. הכוח של שבת הוא זה שעזר לנו לנקות את עצמנו מעבודה זרה. לכן נקראת השבת הזאת שבת גדול, בגלל שמה שהתנתקנו מעבודה זרה, שגם היא נקראת בשם גדול. אלה הדברים שיש לנו כאן, תירוץ נוסף. בא חתם סופר, ואומר חידוש מאוד מאוד יפה בסייעתא דשמיא. ידוע לכולם שבימים האלה, ב-12 הימים הראשונים של חודש ניסן, קוראים את קורבנות הנשיאים. ברוב בתי הכנסת, בסוף התפילה, קוראים כל יום את הנשיא שלו. כל יום את הנשיא שלו,
ועד שגומרים אותו בסיום 12 הנסים. אצל בני עדות המזרח יש אחרי זה עיר אסון שלם של נשמות שפרחו באילנות ונמצאים ומצייצים. יש שם תפילה ארוכה מאוד על תיקוני נשמות שעושים אחרי קורבנות הנסים. אצל בני עדות אשכנז זה קצת יותר קצר, קוראים את הקורבן של אותו יום והולכים. יש מקומות שמוציאים ספר תורה וקוראים בספר תורה כל יום את הנשיא שלו. יש מקומות, חסידויות מסוימות, שמוציאים ספר תורה וקוראים בספר התורה את הנשיא של היום. טוב, רבותיי, היום קראנו עוד מאיזה יום היה היום? היום העשירי. מי היה המקריב של היום הזה? נשיא שבט דן, איך קוראים לו? אחיעזר בן עמישדי. יפה מאוד, זה השם שלו, הנשיא לבני דן. אומר החתם סופר, אתה יודע למה משה רבינו לא קבע את י' בניסן אל השבת הגדול? לפי שגלוי וידוע לפני משה רבינו שעתידים ישראל לעשות משכן במדבר גם בלי חטא העגל. ידוע על כולם שיעקב הבינו מה לקח איתו, וכשהוא ירד למצרים הוא לקח איתו מה? ארזים. בשביל מה ארזים? כדי לעשות משכן. אמר להם שתצאו ממצרים, תיקחו מידכם את הארזים האלה לעשות משכן, וזה מה שכתוב, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, הקרשים, הקרשים המפורסמים שמה, שהביא אותם יעקב אבינו, הציבה לעשות משכן. ידע משה רבינו שעם ישראל יעשה משכן, ועד בראש חודש ניסן שיחנך המשכן, יביאו הנשיאים קורבנות. מי מביא ביום העשירי? ביום העשירי מביא נשיא לבני דן. אומר חתם סופר, מה תחגוג בעשירי? בעשירי אתה חוגג שמה שהתנתקנו מעבודה זרה, נכון? משכו, קחו לכם. משכו ידיכם מעבודה זרה ויקחו לכם צאן לעבודת הפסח. אז התנתקנו מעבודה זרה. מתי זה היה? ביוד בחודש ניסן. אומר החתם סופר, אבל משה רבינו ראה שביוד בניסן עתיד להקריב הנשיא לבני דן. מי זה הנשיא לבני דן? קראנו אחיעזר בן עמישתי. ואין לך אחד שבט שעבד עבודה זרה יותר מאשר שבט דן. הם היו האנשים שלמרות שיצאנו ממצרים, לקחו איתם עבודה זרה. כך מופיע בפסוק בזכריה, ועבר בים צרה, אומרים חזל זה שבט דן, שעברו את ים סוף, לקחו איתם עבודה זרה. וכך אומר התרגום יונס בן עוזיאל, וכך אומרים חזל במחילתא, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. מי זה הנחשלים? אומרים חזל במחילתא, זה אלה שהענן זרק אותם החוצה, הענן פלט אותם החוצה. את מי הענן פלט? אומרים חזל במחילתא, זה היה שבט דן, כך אומרים חזל, שהיו כולם עובדי עבודה זרה. לא אחד, כולם עובדי עבודה זרה. אותו דבר מופיע שם בתרגום יונס בן עוזיאל, אומר התרגום, הינון גובריה משיבטה דבית דן, דהבה בידיהון פולחן הנוכרה. אלה משבט דן שהיה בידם עבודה זרה. אומר בעל הטורים, הנכשלים אחריך בגימטריה, זה היה שבטו של דן. שבט דן אלה הנכשלים אחריך, שענן זרק אותם החוצה. למה? כי היו עבדי עבודה זרה. למה ענן זרק אותם החוצה? מאותו סיבה שהענן הסתלק בשעה שעשו את העגל. ביום שעשו את העגל, מה קרה? הענן הסתלק. ברגע שמה? שעשו את המשכן, הענן חזר. אבל אלה שהמשיכו לעבוד עבודה זרה, הענן זרק אותם החוצה. מי היה? אלה שבט דן. אומר החתם סופר, לכן זאת הסיבה שמה? זאת הסיבה שמשה רבינו לא קבע אותו בתאריך י' בניסן, אלא קבע אותו בתאריך של שבת, כי הכוח של שבת היא זאת שנתנה לעם ישראל להתנתק מעבודה זרה, כמו שהזכרנו קודם. אלה הדברים שאומר החתם סופר. בא שוט שנקרא שוט הרווז, המחבר שלו, קראו לו בצלל זאב שפרן, זה השם שלו, והוא כותב שאברהם אבינו במלחמת המלאכים כתוב וירדוף אדן, ויחלק עליהם לילה, כך כתוב, וירק את חניכיו וירדוף אדן. מה זה דן? אשר משמאל לדמשק מופיע שם. מה זה וירדוף אדן? אומר שם רש"י, כיוון שהגיע לדן, מה קרה לו? תש כוחו. למה תש כוחו? מה קרה? הוא ראה מה שעתיד להיות שם. מי עתיד להעמיד שם עגלים? ירובעם בן נבט עתיד להקים עגלים. איפה? בדן. ולכן מה? מצאנו אצל דן אבוי דזורי. ולכן הדרך היחידה להתעתק מנה זה רק בכוחה של שבת. אז לכן מציינים את השבת ולא את היום. ככה אומר שוט רווז דבר נפלא. באה חידה בחומת ענך וכותב דבר נפלא בעזרת השם השבת, נקרא הפטרה שנקראת וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים כימי עולם וכשנים קדמוניות. וערבה להשם, כתוב על הערבה הפטרה שמבשרת לנו הפטרה האחרונה של מלאכי הנביא, אחרון הנביאים,
וזו ההפטרה האחרונה שלו. וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים כימי עולם, אומרים חז"ל, כימי נוח. כימי נוח שלא היה עבודה זרה, כל העולם נחרב ונוח הקריב קורבנם. ושנים קדמוניות זה קורבנו של הבל, כך מופיע. מופיע בחז"ל מקום אחר, כימי עולם וכשנים קדמוניות זה קורבנם של הנשיאים, הקורבן של הנשיאים, ולכן בערבה להשם קוראים השבתות האלה, כי בשבתות האלה אנחנו קוראים על קורבנות הנשיאים בימים האלה, אז גם מתאים ההפטרה, כימי עולם וכשנים קדמוניות, על מה? על זה שהנשיאים הביאו קורבנות, וזה ערב מאוד לקדוש ברוך הוא, מאוד שמח לקורבנות. הבאנו, והיה המקריב ביום הראשון, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ, כזו שמחה הייתה. כותב שם הרב חידה בחומת ענך, זכרו תוירס מוישה עבדי, מופיע שם בסוף ההפטרה, זכרו, כותב החומת ענך, זין רבתי, יש שם זין גדולה, כמו שיש לנו בית גדולה בבראשית ועין גדולה בשמה ודלת גדולה באחד והתגלח ג' גדולה וכל הולך על גחון ו' גדולה, יש לנו גם בתנך, יש לנו עוד זין, זכרו תוירס מוישה עבדי, יש זין גדולה. כותב החידו, למה זין גדולה? לומר לך, א' כל שמוישה רבינו נתן לנו מתנה את השבת, ובזכות השבת ששמרנו במצרים, שבשבת לא הלכו לעבודה וישבו בבתים והגו בתורה, בשכר זה נגאלנו ממצרים, זכותה של שבת היא זו שהגנה לנו. לכן מופיע זין רבתי של זכרו, למה? כי האות זין מסמלת את יום השבת, שהוא היום השביעי, אז זה מה שלמדנו כאן, דבר שהוא זה שהגן עלינו. אומר, אם ככה תוכל להבין למה קוראים וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים בשבת שלפני פסח, למה? לומר לך שבזכות השבת הקדושה, השבת הגדול, זכינו בעזרת השם לצאת ממצרים, זה הכוח של השבת. בא חידושי ערים ואומר דבר יפה מאוד, למה נקראת שבת הגדול? אומר חידושי ערים, כי מגיע בעזרת השם השבת הקרובה, מתאספים לפני הקדוש ברוך הוא כל שבתות השנה שעם ישראל שמר, והשנה יש לנו שנה מעוברת, שמרנו עוד ארבע שבתות, מתאספים כל השבתות לפני הקדוש ברוך הוא ומלמדים זכות על עם ישראל, כמה שבתות שמרו בשנה זו, ובזכות השמירה של השבת שעם ישראל שמר, זה הזכות שמה? שעם ישראל זכה להיגאל במצרים. אז כמו שנגאלו ממצרים בזכות שמירת השבת, ככה בעזרת השם נגאל בזכות השבתות שבאות לסנגר עלינו בשבת האחרונה שלפני פסח, ולכן היא נקראת שבת הגדול, בגלל הזכויות הגדולות שיש לעם ישראל כתוצאה מריבוי שמירות השבת. עד כאן הדברים שכותב החידושי ערים. בואו נלך לעוד תירוץ אחד ונוכל להיכנס לפסח בעזרת השם בסייעתא דשמיא. בא ספר מתי מוישה ושואל שאלה, ולמה קוראים לזה שבת הגדול? בדרך כלל אנחנו מכנים את זה תמיד בארמית, נכון? איך קוראים לקידוש שבת בבוקר? קידוש הרבה, לא קוראים לזה קידוש הגדול, קידוש הרבה. איך אתה קורא ליום הושנה, היום האחרון של ההושנות? הושנה רבה, אתה לא אומר הושנה הגדול. איך קוראת הגמרא, איך היא קוראת ליום הכיפורים? צומה רבה, אז הכל נקרא רבה, אז למה כאן קוראים לה שבת הגדול? ככה שואל הספר מתי מוישה, שאלה יפה. מה התשובה? תרץ לו הרב שלו. מה אמר לו? קוראים את השבת הזאת, שבת הגדול, לא בגלל הנס הגדול. אלא בגלל מה? בגלל הפסוק האחרון של ההפטרה, שנחזור עליו פעמיים. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אז היות ונאמר כאן בהפטרה שהקדוש ברוך הוא שולח לנו את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול, אז הזכות הזאת של הגדול היא זאת שעומדת לנו לזכות, ובעזרת השם, בא נבשע, זה בגלל זה קוראים לזה גדול, נפלא ביותר. כך אומר הרב מתי מוישה דבר נפלא. רבותיי, ולמה קוראים לזה שבת הגדול? צריך לקרוא לזה שבת וערבה. כמו שאתה אומר שבת חזון, וכמו שאתה אומר שבת תשובה, וכמו שאתה אומר שבת אחרת של ההפטרה, שבת החמו, למה אתה קורא לזה שבת, שבת וערבה צריך לקרוא לזה, לא שבת הגדול על שם הפסוק, אלא על שם ההתחלה של ההפטרה, אלא וערבה. אלא הוא אומר, תפסנו כאן שתי ציפורים מכה אחת. אם היית קורא רק שבת ערבה ערבה, לא היית זוכר את הנס הגדול שקרה לנו כתוצאה ממה? שעשה הנס, נעשה ביום השבת, שיצאנו לקנות כבשים. ואם אתה קורא לזה בשם רבה, אתה גם לא תזכור את הנס. לכן מה? לא תזכור את וערבה להשם מנחת יהודה. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. לכן קוראים לזה שבת הגדול לסמן את שני הדברים.
א' כל את בואו של אליהו הנביא, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם, ודבר נוסף, הנס הגדול שקרה לו באותו יום, על שם מה? שהתעתקנו מעבודה זרה, ועבודה זרה נקראת בשם הגדול, וגם השבת נקראת בשם השבת הגדול והקדוש הזה, השני אלה נצאים ביחד שבת הגדול. טוב, אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה בעזרת השם להיכנס לפסח, דרך אליהו הנביא זכור לטוב, ודרך מוישה רבינו זכרו תורה מוישה עבדי. רבותיי, כדי להבין את הדברים, בואו ניכנס שלב שלב בעזרת השם, ולהביא כאן יסוד גדול בעבודת השם לכל אחד ואחד מאיתנו. ההפטרה הזאת, שהיא ההפטרה האחרונה של מלאכי הנביא, מסיים את ההפטרה במוישה רבינו, זכרו תורה מוישה עבדי, ביחד עם מה? ביחד עם אליהו הנביא. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אז יש לנו משה מצד אחד, ואליהו מהצד השני, שני פסוקים, אחד ליד השני. אומר הנביא, פסוק בספר הושע, אומר הנביא, ובנביא העלה השם את ישראל ממצרים, ובנביא נשמר. פסוק בספר הושע בפרק י' ב'. אומר המדרש, ובנביא העלה השם את זה מזה, זה משה רבינו, שנאמר, העלה את ישראל ממצרים, ובנביא נשמר, זה אליהו הנביא, זכור לטוב. אתה מוצא, אומר המדרש, שני נביאים עמדו לישראל, משבטו של לוי, משה ראשון ואליהו אחרון. א' כל הוא נוקט כאן, שאליהו הנביא היה לוי. זה לא כך בטוח, בגלל שיש כאלה שאומרים שאליהו הנביא מאיזה שבט? גד. אז הוא בכלל לא שייך לזה. אלא מה? ראיתי בפרשים כאן שאומרים, שיות והוא אוכל, שפנחה זה... ויוד ופנחס זה אליהו, אז הנשמה של פנחס היה כהן, לכן זה לוי, לזה לוי, כך הוא כותב, זה החשבון שלו, ולכן הוא חושב אותו משבט לוי. יפה. ושניהם גואלים את ישראל בשליחות משה, בשליחות. שניהם שולחים, הקדוש ברוך הוא שלח אותם. משה גאלה ממצרים, שנאמר ואתה לך ושלחך אל פרעה. ואליהו, לעתיד לבוא, עתיד לגאול אותם, שנאמר הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם. משה גאלה ממצרים תחילה, וחזרו ונשתעבדו, ואליהו כשיגאל אותם מן הרביעית, לא השתעבדו, גמרנו, יהיה חופש מהגלויות, יהיה מיד משיח, הגענו לתכלית. ואתה מוצא שאליהו ומשה שווים זה לזה לכל דבר. וכאן מה המדרש, ועושה השוואות אחד אחרי השני, בין מוישה רבינו לבין אליהו הנביא. בואו נקרא כמה מהם, לא נעבור על הכל. משה רבינו נביא, ואליהו נביא נביא. משה נקרא איש אלוקים, ואליהו נקרא איש אלוקים. משה עלה למעלה, ואליהו עלה למעלה. שנאמר, והיא בעלות השם את אליהו. משה הרג את המצרי, ואליהו הרג את חיאל בית האלי. משה נתקלקל על ידי אישה, שנאמר, קיראן לו ויוכל לכם. קיבל כלכלה מציפור האשתו, ואליהו קיבל כלכלה מהאישה הצרפית. יפה מאוד. משה ברח מפני פרעה, ואליהו ברח מפני איזבל. משה ברח, הוא בא לבאר, ואליהו ברח, הוא בא לבאר שבע. משה אמר, אם כמות כל אדם ימותון אלו, ואליהו אמר, חי השם, אם יהיה תל ומטר, כי אם על פי דברי. משה כתוב, ויעבור השם על פניו, ואליהו כתוב, והנה השם עובר. במשה, וישמע את הקול מדבר, ואליהו, והנה אליו קול. משה כינס את ישראל לפני הר סיני, ואליהו כינס אותם להר הכרמל. מי שיודע, יש חיבור בין הר הכרמל לבין הר סיני. למה? כיוון שברגע שהקדוש ברוך הוא רצה לתת תורה על הר סיני, באו הערים ואמרו לקדוש ברוך הוא, עלינו תינתן תורה. אנחנו רוצים שעלינו תינתן תורה. איזה הערים הגיעו? הגיע גם תבור וגם כרמל, שני אנשי הערים. אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא אקח אתכם, כי כבר בחרתי את ההר. הר שבחרתי הוא הר סיני, אתם כולכם יש לכם גיבנת. הר גבנונים, אתם יש לכם גאווה, אני בחרתי הר אחד שהוא... נמוך, אותו לקחתי, זה הר הזה, אבל לעתיד לבוא, אני אפצה אתכם על עצם הרצון שלכם, שעליכם תתנתן תורה, אני אפצה אתכם. מה הפיצוי? על הר תבור הימה, את הסיפור עם סיסרא, ושם שרה דבורה, מה היא שרה? אנוכי, אנוכי להשם, אנוכי השירה. אתם לא זוכרים, הפטרת בשלח, שכחתם כבר, שירת הים, עוד מעט מגיעים שביעי של פסח. אנוכי להשם, אנוכי השירה, נאמר שמה פעמיים אנוכי. במעמד הר סיני נאמר רק אנוכי השם אלוקיך. אז הוא פיצה אותו ששם שר הדבורה את השירה שלה, והשירה שלה הייתה אנוכי להשם, אנוכי השירה. יפה מאוד.
מה יש לנו עוד? בהר כרמל, שהרגו את נביאי הבעל והשרה, מה צעקו כולם? השם, השם הוא האלוקים. אז הם אלה שם מתקדש שם שמיים, על ידי זה יוצא שכמו שבהר סיני אמרו נעשה ונשמע, אמרו בהר כרמל, אמרו השם הוא אלוקים, כך אומר המדרש. משה ביאר עובדי עבודה זרה, שנאמר שימו איש חרבו על ירחו, וליהו ביאר עובדי עבודה זרה, ותפס נביאי בעל והרגם. משה קינה מילה השם אליי, וליהו קינה שנאמר ויאמר אל לכל העם, גשו נא אליי. משה נתמד במערה, שנאמר ושמתיך בנקרת הצור, ואליהו נתמד במערה, שנאמר ויבוא שם אל המערה. משה ויבוא אל הר האלוקים, ואליהו וילך עד הר האלוקים. משה בא, לאיפה משה רבנו הגיע? למדבר, ואליהו בא למדבר, שנאמר שהוא בא למדבר עד דמשק. משה, השם יתברך, הסיח עמו מלאך, שנאמר, וירא מלאך השם, ואליהו דיבר איתו מלאך, והנה זה מלאך. משה 40 יום ו-40 לילה לא אכל, ואליהו הלך בעקבות אכילה אחת 40 יום. רוצים עוד הלאה? יש עוד רשימה שלמה, אנחנו לא נגמור את זה עד סוף השיעור. בוא נגיד עוד אחד. משה רבינו התפלל על ישראל, שנאמר אל תשחט עמך ונחלתך, ואליהו התפלל על ישראל, שנאמר השם יענני, השם עננו. משה תפס זכות אבות, שנאמר זכור לאברהם, יצחק וליעקב, ואליהו תפס זכות אבות. עד כאן הדברים. רבותיי, אם ככה, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, מצאנו מכנה משותף בין משה רבינו לבין הנביא. אז ההפטרה מסיימת במה? זכרו תורת משה עבדי, והפסוק אחרי זה, עניין נוכי שולח לכם, תליה הנביא. אז יש לנו בהפטרה אחת, פסוק אחרי פסוק בסדר רץ, קודם כל מוישה רבינו, ואחרי זה אליה הנביא. באים חזל, בפרק דר הבלזר, בפרק מהם, אומרים חזל, שהקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בסנה, ואמר למוישה רבינו ללכת לגאול את ישראל. מה אמר לו מוישה רבינו? שלח נא, ביד תשלח, מה אתה רוצה ממני? שלח במי שאתה עתיד לשלוח. את מי אתה עתיד לשלוח בעתיד? אליהו הנביא, אז מה אתה שולח אותי? כך הוא שאל. אומר התרגום הנוצר מנוזיאל, זה לא הכוונה לאליהו הנביא, אלא הכוונה לפנחס. אבל פנחס זה אליהו, כמו שידוע לכולם. אז לכן, זה אותו דבר, מצאנו כאן חיבור, בין שניהם ביחד. מביא שם הרד"ל, בפרק דר הבלזר, פרק מ', לכן אמר מוישה רבינו, שלח נא, ביד תשלח. מה זה ראשי תיבות של נא? אומר הרד"ל, נא זה ראשי תיבות נדב אביהו. ונדב ויביאו הנשמות שלהם נכנסו בתוך פנחס, אז ממילא שלח נא ביד תשלח, זה פנחס שאתה עתיד על ידו לגאול את ישראל. אלה הדברים שמביאים רבותינו בסייעתא דשמיא. טוב, עד כאן הדברים. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, מה אתה חושב? אתה חושב שאתה תגאל את ישראל? לא אתה תגאל את ישראל, אתה יודע מי יגאל את ישראל? מי שיגאל את ישראל יהיה מי? יגאל אותו אליהו הנביא. לך אמרתי לך ושלחך אל פרו, אתה הולך לפרו, את מי שאני אשלח לגאול את ישראל זה יהיה אליהו הנביא, זה לא יהיה אתה. שנאמר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לך אמרתי לפרו, אז אתה עושה את השליחות הראשונה, והוא יעשה את השליחות האחרונה. בא הרוקח, ואומר, מה פתאום? גם בגאולה העתידה יבוא ביחד עם אליהו הנביא, יבוא מי? מוישה רבינו יבוא איתו ביחד, כך הוא כותב. איפה אתה מוצא את זה? כי משה רבינו ראשי תיבות, מה שהיה הוא שיהיה. כך כותב הזוהר הקדוש, משה רבינו ראשי תיבות, מה שהיה הוא שיהיה. וכמו שמשה רבינו היה גואל ראשון, ככה משה רבינו יהיה גואל אחרון. שנאמר, כך נאמר במוסף, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. כמו בראשית היה משה רבינו, גם באחרית יהיה משה רבינו, רק מי יבוא איתו ביחד? אליהו הנביא, יבואו שנינו ביחד, נפלא. אומר המדרש רבה, במדבר הבא, דברים רבה, פרשה ג' אות י"ז, אומר הקדוש ברוך הוא מוישה, ככה אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, חייך, כשם שנתת את נפשך עליהם בעולם הזה, כך לעתיד לבוא, כשאביא להם את אליהו הנביא, שניכם באים כאחד. מי מגיע? מוישה רבינו ביחד עם אליהו הנביא, יבואו לגאול אותנו בעזרת השם, אלה הדברים שנאמר כאן בדברי רבותינו. לכן ההפטרה שנקרא אותה השבת, אומר הנביא מלאכי בנבואתו האחרונה, זכרו תורת משה עבדי, ומיד אחרי זה מה הוא אומר? הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. למה? לומר לנו שמה? ששניהם אבים לבוא ביחד לגאול אותנו. אלה הדברים שכתובים כאן בסייעתא דשמיא. אם ככה,
בואו ניכנס בעזרת השם לליל הסדר, כל אחד כמנהג בית אבותיו, אני לא נכנס עכשיו למנהגים. אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת. אנחנו כולנו תקווה, בעזרת השם יתברך, לעשות עוד קורבן פסח בירושלים. לא איבדנו תקווה, למרות שכבר הערב שבת עכשיו, אבל יש לנו עוד יום ראשון. ואיך אמר פעם האדמור מבלד, מי שאמר לו, כתוב שאליהו הנביא לא יבוא, המשיח לא יבוא, בערבי שבתות וחגים. ככה, כולם עסוקים. אמרתי, הוא יבוא, ככה אמר האדמור מבלד. אני אומר לך, הוא יבוא. אז יהיה לך שאלה, כתוב שלא. אז כתוב שתשבי יתרס קושיות ובעיות. הוא גם יתרס את השאלה הזאת, למה הוא הגיע. אבל הוא אומר, אני אומר לך, כשיגיע הזמן, הוא יגיע, מתי שהוא יגיע, גם בערב שבת. כך הוא אמר לו. טוב, אנחנו כולנו מצפים שיבוא משיח דתקנו, מחלקים לו כבר בחיליון עיניים. בסייעת הדשמיה. רבותיי, אנחנו בעזרת השם בליל הסדר, אם נזכה נאכל קורבן פסח, ואם חס וחלילה לא, אז שוב אנחנו נשב ליד שולחן ליל הסדר, ונקיים מצווה מדאורייתא של אכילת מצה ואכילת מרור, ונקיים גם את המצווה של שתיית ארבע כוסות, ארבעת הכוסות. למה שותים ארבע כוסות? מביא הירושלמי ארבע דעות. ארבע כוסות, ארבע דעות. דעה ראשונה כנגד ארבעה לשונות של גאולה. מה? והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. יפה מאוד, יש שם כאן ארבע לשונות של גאולה. יפה מאוד. רבי יהושע אומר, מביאה בירושלמי תשובה נפלאה, כנגד ארבע כוסות שמופיעים בחלומו של שר המשקים. חלומו של שר המשקים אומר, והנה בגפן לפניי, ובגפן שלושה שרגים, והשחט את הענבים אל כוס פרו, והתן את הכוס, והקח את הכוס, ארבע פעמים שם כוס. מה זה נוגע שמופיע ארבע פעמים כוס בחלומו של שר המשקים? כי חז"ל הקדושים, בגמרא בחולין, דף צדיק ב', ואותו דבר מופיע גם במדרש, אומר המדרש, והנה גפן לפניי זה כנסת ישראל ביציאת מצרים שנקראים בשם גפן, ובגפן שלושה שרגים זה משה, אהרון ומרים, זה השלושה שרגים שהם היו הגואלים של עם ישראל ביציאת מצרים. אז כל החלום הזה על מה מדבר? כל החלום הזה מדבר על יציאת מצרים. לכן יוסף פתר לו את זה טוב, אומר, אתה בישרתני טובה, אני אבשר לך טובה בעזרת השם, שעם ישראל יגאל ממצרים. אתה תצא בעזרת השם מבית האסורים. רבי לוי אמר, כנגד ארבע גלויות, מה ארבעת הגלויות? בבל מדע, יוון ואדום. אלה ארבע. דעה נוספת, רבנן אמרי, כנגד ארבע כוסות של פורענות, שעתיד הקדוש ברוך הוא להשקות את אומות העולם. אלה ארבע דעות שיש לנו למה שותים ארבע כוסות. זה מופיע בירושלמי. רבותיי, במדרשי חז"ל, במפרשים הראשונים והאחרונים, ישנם עוד עשרות פירושים. אם אתם זוכרים, הבאנו כמדומני בשבוע שעבר, הבאנו את הפירוש של מה כנגד ארבעת? ארבע אמהות. גפן ממצרים תסיע. הבאנו ארבעת הכוסות, הכוס הראשונה כנגד שרה אמנו, הכוס השנייה כנגד רבקה אמנו, הכוס השישית רחל אמנו, והכוס הרביעי כנגד לה אמנו. מה זה הכוס הרביעי? שבו גומרים את ההלל. ולכן הברכה, ברוך אתה השם, מה הברכה שמברכים על ההלל? או לקרוא את ההלל, או לגמור את ההלל. ראשי תיבות של שניהם זה לאה. אז הכוס של ההלל שייך לה, כך דיברנו בשבוע שעבר. הבאנו מה שאומר לנו התורה חיים, שבעצם עם ישראל היה צריך להיות במצרים 430 שנה, רק בסך הכל כמה היינו בשיעבוד, כמה? 86, אז ארבע כוסות לא היינו, אז לכן שותים ארבע כוסות של ישועה. בא צוותי כהן השח, את המגורי השח, ואומר ארבע פעמים אלוקים מופיע בזמן פקידתם, ואלוקים בגימטריה כוס, וישמע אלוקים, זה כנגד הכוס של הקידוש, אחרי זה יש לך, ויער אלוקים, כנגד כוס של ברכה, ואחרי זה וידע אלוקים, יש לך, וישמע אלוקים, ויזכור אלוקים, ויער אלוקים, וידע אלוקים, כנגד ארבע פעמים אלוקים. וכמה זה אלוקים בגימטריה? 86, גימטריה כוס. אז יש לנו כאן דבר נפלא. אומר הספסמס, דבר נפלא, שארבעת הכוסות בליל הסדר זה כנגד ארבע. ארבע, יש לנו דבר שנקרא חושים. יש לנו אמנם עוד חוש אחד, אבל בראש יש לנו ארבע. יש לנו חוש השמיעה וחוש ראייה. וחוש הטעם וחוש הריח, אלה ארבע טעמים שאלה ארבע חושים. יש לנו עוד חוש אחד שנמצא ביד, ומה זה? זה חוש המישוש. אז הוא אומר, בפה שאתה שותה את הכוס, זה כנגד ארבע
הסוגים האלה שנמצאים בראש, הבאנו גם שזה כנגד 500 צעות הפה, השיניים כנגד המצא, אבל יש לך שפתיים, יש לך לשון, יש לך חייך ויש לך גרון, אז כנגד זה יש לך גם כן ארבע. הנה מצאנו כאן עוד סיבה אחת. בספר צרור המור הוא כותב זה כנגד ארבע סוגים של מכת בכורות. מה מכת בכורות? היה שם דבר אחד, כל בכור בארץ מצרים, אחרי זה היה בכור פרעה, ואחרי זה היה בכור השפחה, ואחרי זה היה כל בכור בהמה. אז כמה היה ביחד? ארבע סוגים, לכן שותים ארבע כוסות. טוב, רבותיי, אני יכול לתום רק לתת שיעור שלם, רק על הארבע כוסות והצודות שלהם. אבל לא, זה הנושא שלנו. אני רוצה רק להתקן שיש דעה נוספת ששותים כוס חמישי. יש שיטה נוספת ששותים כוס חמישי. אנחנו לא פוסקים את זה להלכה, לא בטור ולא בשולחן ערוך, אבל הרמב״ם פוסק ששותים חמש כוסות. אנחנו היות ואנחנו לא יודעים אם שותים או לא, אז מה אנחנו עושים? אנחנו מוזגים כוס ולא שותים. מוזגים כוס ולא שותים. מה עושים איתו? מכסים אותו עם צלחת, ולמחרת בבוקר עושים עליו את הקידוש. יפה מאוד. עד כאן הדברים. רבותיי, אם אתה אומר שיש חמש כוסות, אז כל התירוצים שהזכרת מקודם לא רלוונטיים. מה אמרת לי? ארבע לשונות של גאולה? יש לך כבר חמש לשונות של גאולה. מה זה אמרת ארבע? בא המושב זקנים לבעלי התוספות ואומר, כן, יש עוד לשון אחד. מה זה הלשון הנוספת? והבאתי. אבל והבאתי זה לא, זה לא אחד מהגעדה, זה לא קרה על המקום. כותב הרב, נקרא דעת זקנים, וכוס חמישי, הלשון של מה? כנגד מה? למען דצריך למשתי. ומה? הוא כנגד והבאתי, שגם הוא גאולה, כדאם רינשי, כמו שאומרים אנשים, מן דמרי שחררי, מי שהאדון שלו שחרר אותו, הוא מצר כל בידי, כל דידי בידי, נתן לו כל מה שבידו, היא לא הייתה לבי דרי, מה העני לה? אם הוא לא הביא אותו לעיר מגוריו, לארץ מגוריו, מה העני לו? פירוש הדבר, שעבד ששחררו רבו, הוא מצר לו את הגביע שלו בידו, אם לא הביאו לבית דירתו, מה מועיל לו כל הטובה? אחי נמי, אם הקדוש ברוך הוא לא הביא אותנו לארץ ישראל, מה היה מועיל עם היציאה ממצרים? כך אומר הדעת זקנים עלי התוספות, יוצא שבהבאתי, זה חלק ממה? זה חלק מהלשונות של הגאולה. אז כן, זה כל כוס חמישי. מופיע שפעם בשעת סעודת תל הסדר, נשאר האמרי אמת מגור, שאלה מאוד יפה. מישהו שאל אותו, והבאתי, זה לא היה ביציאת מצרים. והבאתי היה רק אחרי 40 שנה, כשנכנסנו לארץ ישראל. אז מה אתה אומר עכשיו והבאתי? השאלה לא כל כך קשה, גם ולקחתי זה לא באותו לילה. ולקחתי אתכם, מה? זה היה במעמד הר סיני. והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, זה היה במים הדר סיני, שם הוא לקח אותנו לים. אתה בחרתנו מכל העמים, זה היה במים הדר סיני שנתן לנו את התורה. אבל אם כל זה בסדר, תגיד, כעבור שבעה שבועות, זה אחר 40 שנה. אמר לו, אם רמז, זה לא שאלה בכלל. למה? כי הקדוש ברוך הוא הביא אותנו כבר באותו לילה. מתי? כתוב בתרגם יונס בן עוזיאל, כתוב, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. מה אומר שם התרגום? שהקדוש ברוך הוא שם אותנו על עננים, והביא אותנו לירושלים עיר הקודש. אז באותו לילה שעשינו קורבן פסח, איפה היינו? ירושלים עיר הקודש, אז כבר היה והבאתי. אז אפשר לעשות חמש כוסות, גם כנגד והבאתי. כך אמר עם רמז, תירוץ נפלא ביותר. אז א' כל יוצא לנו כאן חידוש. אתה שואל, מוישה רבינו לא זכה להיכנס לארץ ישראל? לפי התרגום יונס בן עוזיאל, הוא כן היה בארץ ישראל. למה? בלילה הזה של יציאת מצרים, הוא היה בארץ ישראל. טוב, נפלא ביותר. עד כאן הדברים שיש לנו. מה אתה עושה עם אלה שאומרים שיש ארבע כוסות בחלום של שר המשקים? עכשיו קיבלת כוס נוסף. על השאלה הזאת אומר הצור המור, כן, בחלום יש רק ארבע כוסות, אבל יש עוד כוס אחד. אחרי שהוא חזר בחזרה לתפקיד, מה כתוב שם בפסוק? וייתן את הכוס על כף פרעה. אז שם שוב פעם מופיע הכוס. אז הכוס החמישי כנגד זה. יפה מאוד. עד כאן כמה וכמה תירוצים סביב העניין הזה. אני רוצה רק לעמוד לנקודה אחת, וכל אחד יעשה כמנהג בתוותיו. לכוס החמישי הוא קיבל שם. מה השם שהוא קיבל? השם שהוא קיבל בשם כוסו של אליהו הנביא. נכון? כוס של אליהו הנביא. יפה, נוהגים לעשות אותו כוס גדול יותר, כך כתוב בכל המפרשים, לא כוס קטן, אלא חפש כוס גדול ולמלות אותו ביין. קראתי שאחד המפרשים כותב שצריך להיות, כמו שכתוב אצל דוד המלך, כוסי רבויו,
קוי סירי בוי, אתם זוכרים, נתנו שיעור לפני פורים. מה הקוץ של דוד המלך, כמה מכניס בתוכו? כמה? רוויה לוגים. כמה זה לרוויה לוגים? 216 לוגים נכנס בתוך הקוץ של דוד המלך. נו, אז הקוץ הזה צריך להיות קוץ בן פורת יוסף, זה של אליהו הנביא. טוב, מה זה קוץ של אליהו? מה פתאום הקוץ של אליהו? אז צריך לדעת, זה לא מופיע לא בשולחון אורוך, ולא בטור, ולא ברמב״ם. אין קוץ של אליהו. הקוץ של אליהו מופיע לראשונה בתלמידי המהריל. שם זה מופיע פעם ראשונה. קראו יהודי, קראו אחד מתלמידי המהריל. קראו לו רבי אהרון זיגלמן, זה היה השם, זליגמן, זה היה השם שלו. והוא זה שכתב בחידושיו למסכת פסחים. והנה ראיתי בני אדם בליל הסדר שמוזגים קוץ מיוחד ומעמידים על השולחן ואומרים זה הקוץ לאליהו הנביא. יפה מאוד. אז לא רק בהפטרה של וערבה יש לנו אליהו הנביא, יש לנו גם אליהו הנביא בליל הסדר. מנהג זה מופיע גם בספר חוות יאיר. ושוטפים הכוס אחד יותר ממניין המסובים, וקוראים הכוס הזה הכוס של אליהו הנביא. אומר החוק ליעקב, ונוהגים באילו המדינות למזוג כוס אחד יותר מהמסובים, וקוראים אותו בשם כוס של אליהו הנביא. וכך כותב גם שולחון אורוך הרב, גם הוא כותב, כך כותב רבי יעקב עמדין בספר שלו, מעשים כוס גדול וקוראים אותו כוס של אליהו הנביא, כך כותב רבי יעקב עמדין. אומר המשנה ברורה בסימן תפי, ונוהגים במדינות אלו למזוג כוס אחד יותר מהמסובין וקוראים אותו כוס של אליהו הנביא. מה המטרה? לומר, אומר המשנה ברורה, שאנו מאמינים כשם שגאלנו השם יתברך ממצרים, כך בעזרת השם יגאל אותנו הקדוש ברוך הוא וישלח לנו את אליהו הנביא לבשרנו. עד כאן הדברים שמופיע בדברי רבותינו. בספר בינת אהרון הוא מביא בשם האדמו"ר רבי סחר דוב מבלז, שאמר, מה פתאום קוראים לכוס הזה כוס של אליהו? מסיבה פשוטה מאוד, כי היה תנא אחד שקוראים לו אליהו, שהוא אמר שצריך לשתות כוס חמישי. והיות זה הכוס החמישי או הכוס, אמר אליהו, צריך לקרוא אותו, לכן קוראים לכוס הזה כוס של אליהו. מובא בשם הגאון מווילנה, שלא, יש לנו ספק אם שותים כוס חמישי או לא, כי יש כאלה שאומרים ארבע, מי שמוסיף חמש עובר על, ואל תוסיף, זה כמו ציצית. אם עשית שלוש, פסול. עשית ארבע, יצאת ידי חובה. עשית חמש, ואל תוסיף. אותו דבר הכוסות. שלוש לא יצאת, ארבע זה הלכה, חמש ואל תוסיף. אז מה אתה עושה? אנחנו ממלאים אותו ולא שותים. לא שותים, אז מה עושים איתו? אומרים, מחכים עד שיבוא אליהו הנביא, יגיד לנו מה לעשות. לכן תיקו, תשבי את הרץ קושיות ובעיות. יבוא אליהו הנביא, יגיד לנו אם ישתות. אז אם הוא יבוא הלילה, אנחנו נשתה, אבל אם הוא לא יבוא, אז נשאיר אותו עד הבוקר ונעשה עליו קידוש. טוב, רבותיי, לא בכל בתי ישראל נוהגים לשים כוס של אליהו. לא בכל בתי ישראל. היות והמנהג הזה לא מופיע בשולחון ערוך, ולא מופיע לא בטור, אז לכן לא כולם נוהגים אותו. במקומות מסוימים שמעתי שבני עדות המזרח כן נוהגים. השבוע שמעתי מנהג ששמים כיסא לאליהו הנביא. כיסא לאליהו הנביא, מכינים לו כיסא בליל הסדר. כיסא אחד, ואומרים זה הכיסא לאליהו הנביא. כך אמרו לי כמה שמעתי את המנהג הזה. יש כאלה שימים שמים כוס, גם זה דבר נפלא. בספר שתי הלחם, למהר"ם חגיז, מישהו שאל אותו, מה זה הסיפור הזה? כוס של אליהו הנביא? ולא רק זה, אמרו לו עוד דבר, שבני עדות אשכנז, כך אמרו לו, שלושה ימים לפני חג הפסח, מכינים את השולחן שעושים בו את הסדר, לא זו אף זו, גם בליל פסח, בהתחלה, מכינים כוס אחד, וממלאים אותו יין, ואומרים זה הכוס, מלא יין ואומרים זה הכוס אליהו הנביא. אז מישהו שאל אותו מה זה המנהג הזה ששלושה ימים לפני פסח מכינים את השולחן ושמים עליו כוס יין, מה זה הסיפור הזה? כותב שם המהר"ם חגיז בספר שלו דבר נורא ואיום. דע לך, הוא אומר, אין לך מושג על כמה המנהג הזה חשוב ועל כמה המנהג הזה גדול. למה? צריך לדעת, הוא כותב, שאליהו הנביא בא לכל בית בישראל בליל הסדר. הוא מגיע לכל בית. בתוקף מה הוא מגיע לכל בית? המלאכים באים בשליחות הקדוש ברוך הוא, כך כותב הזוהר. אבל מה פתאום הוא מגיע בכל בית? מה יש לנו? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. כתוב בחז"ל הקדושים של אליהו הנביא, כך כתוב בפסוק בנובי, שאליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא שעם ישראל עזב את מה? את ברית מילה.
ולא מקיימים ברית מילה, עם ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, מה? עזבו בריתך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תלך עכשיו לכל ברית, ואתה תעיד שהם עושים ברית מילה. זה הקדוש ברוך הוא אמר לו. יפה מאוד. אז אליהו הנביא הולך לכל ברית מילה, ובסוף היום הוא בא ואומר, היום הייתי ב-287 בריתות, כן ירבו בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולם בנים זכרים, בסייעתא דשמיא. כך הוא בא ואומר לו, יפה מאוד. אומר המהר"ם חגיס דבר נפלא, זה שמכינים שלושה ימים קודם את השולחן, הוא אומר זה מעין קורבן פסח, שמכינים אותו כמה ימים קודם. אז מכינים גם את השולחן כמה ימים קודם. אז בעזרת השם, השולחן של פסח צריך להיות מוכן. השנה קצת קשה, יש לנו כבר, יש לנו שבת עוד קודם, אז קשה להכין שלושה ימים קודם. אבל ביות ובדרך כלל בפסח אוכלים במקום אחר, ובשבת, או קוראים לזה שבת הגדול, כמו קידוש הרבה. למה הוא נקרא קידוש הרבה? כיוון שהוא קטן, לכן קוראים לו רבה, כי הוא קטן. גם הסעודות של שבת הגדול זה בקטנה, לא עושים איזה גדול, אין את הכל, אוכלים מה שנקרא כבר בכלים של פסח, עושים אותו קידוש קטן, אז לכן מה? לכן אומר מכינים את זה שלושה ימים קודם, כמו שמכינים את קורבן פסח שלושה ימים קודם. והמנהג הזה ששמים כוס אליהו הנביא, אומר מסיבה פשוטה מאוד, למה שמים את הכוס של אליהו הנביא? אומר המהר"ם חגיס, כי אליהו הנביא בא בכל בית, למה הוא בא? כי אי אפשר לעשות קורבן, אי אפשר לעשות פסח למישהו ערל. אומרת התורה, כל ערל לא יאכל בו, ערל לא יכול לאכול קורבן פסח. אם ערל לא יכול לאכול קורבן פסח, עובר אליהו מבית לבית ורואה, אם עושים פה פסח, סימן שמה? שפה אין ערלים. אז במסגרת העדות שלו, שהוא מעיד שמה? שעשו ברית מילה, הוא חייב ללכת בכל בית יהודי, ולהעיד, הנה, כאן בבית הזה, כולם, כולם עשו פסח, סימן שכולם פה מעולים. במסגרת מה? שאליהו צריך להעיד על המילה. בא הספר הלקח והליבור, ואומר דבר מאוד יפה. כתוב בשם הספר בני יששכר שהוא כותב, שאליהו הנביא לא רצה ללכת לברית מילה. הוא לא רצה ללכת. למה הוא לא רצה ללכת? הוא אמר, יש שם בעלי עבירה, והוא נפגע מהסירחון שלהם. הסירחון של בעל עבירה, כך כתוב, אדם שעושה עבירה, הסיפור הידוע עם הזוהר, עם הינוקה, אם אתם מכירים את הסיפור של הזוהר, שבאו שתי תלמידי חכמים, ואמא שלו שלחה לקבל ברכה, מה הוא אמר? הוא אמר, יש להם ריח לא טוב, הם לא קראו קריאת שמע היום. ככה אמר, ככה אמר הינוקה, אמר, הם לא קראו קריאת שמע. אז האמא נבהלה, אמר, איך אתה אומר את זה על תנאים, שלא קראו קריאת שמע? אמרו לו, הוא צודק. הוא צודק, לא קראנו קריאת שמע. אומר, למה? כי היינו עסוקים במצווה, ועוסק במצווה, פטור מן המצווה, אבל הוא צודק. יוצא שאחד שלא קרא קרישמה מדין מה? מדון עוסק במצווה, אפשר להרגיש את הריח, ריח של אחד שלא קרא קריאת שמע. ועוסק במצווה, פטור מן המצווה. אומר אליהו הנביא, אני לא נכנס לברית. ברית ששם נמצאים עוברי עבירה, אני לא נכנס. אמר לו, כך מביא בני סוסכו. וכך אמר רבי שלמה מקרלין, השם יקום דמו. הוא אמר שהבטיח לו הקדוש ברוך הוא שבכל ברית שהוא יגיע, מה יהיה? מחילת עוונות. יהיה מחילת עוונות, אז הסירחון יתפוגג. ככה הבטיח הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, כך מביא בני סוסכו, דבר נפלא. אומר הספר לקווה ליבוב, דבר נפלא ביותר. אם בברית ככה, אז גם ב... אותו דבר במה? בפסח. אם אליהו הנביא בא לכל ליל הסדר, אם הוא בא ליל הסדר, אז כל בית שעושים ליל הסדר יש כפרת עוונות. אז מעבר למה שאתה עושה בית ליל הסדר, אתה זוכה גם לכפרת עוונות. ראיתי באגדת פנינים, הוא כותב, שמתי אליהו הנביא נכנס? מתי הוא נכנס? כשאומרים שפוך חמתך, כך כתוב. כשאומרים שפוך חמתך, אז אליהו הנביא בא. כך עושים לילדים הפתעות, מכינים להם הפתעות מאחורי הדלת. תשמעו, מישהו דפק בדלת, הוא אומר, נראה אליהו הנביא בא. הילדים רצים, הם מוצאים שם פליימוביל, הם מוצאים שם דברים יפים, שאבא קנה לו בעזרת השם, הוא בטוח שאליהו הנביא הביא את זה, כי אבא שלו הקמצן לא קנה לו. אז זה ודאי שזה מאליהו הנביא שהביא את המתנה, ולכן כל שנה הוא מחכה לפתוח את הדלת. אז כותב הספר הגדת פנינים, ולמה שולחים את הילדים? זה פשוט מאוד, כי אליהו לא יכול להיכנס לבית שיש עוברי עבירה, זה מסריח. שולחים את הילדים הקטנים, למה? כי הם לא עוברי עבירה, לכן שולחים את הקטנים לפתוח, כי הקטנים אלו תאמו טעם חטא, לכן שולחים אותם לפתוח, דבר נפלא. אומר המהר"ם חגיס, אל תלגלג על המנהג הזה של כוס של אליהו הנביא, כל אחד ואחד במנהג שלו, יש לו מקור לכל דבר ודבר. טוב, אם ככה רבותיי, אני רוצה רק לשאול שאלה אחת, בעזרת השם לקראת סגירת המעגל. מתי מוסגים את הכוס של אליהו הנביא? מתי מוסגים?
נו, אז אל תביאו לי כל אחד מה הוא עושה בבית שלו, כי אי אפשר לפור תום כי רבי מהם. יש ספר שנקרא בשם מנהגי המהריץ הלוי דינר. הוא היה רייבד בלונדון, הוא היה מבני עדות אשכנז, ושם יש לו ספר של המנהגים של אשכנז. ושם במנהגים של אשכנז, מה הוא עשה? הוא ליקט את כל המנהגים מתי ממלאים את כוס של אליהו הנביא. מנהג ראשון, הכוס הראשונה. עוד לפני שאתה עושה קדש לעצמך, אתה מביא כוס גדולה ושם בתוך ליטר יין. שיספיק לאליהו הנביא, צריכים למלות ליטר, כי בדרך כלל בלילה השולחן זז את זה 7-8 פעמים, ונהיה השולחן גלי עד גבה גלי. אז לכן חצי מהיין גם נשפח, אז טוב שיש שם מה שנקרא שיעור מחוסה לכוס הזה. אז הכוס הראשונה, דעה שנייה הוא מביא, לא. כל כוס שמוזגים, מוזגים לכוס של אליהו רבע. רבע. כשאתה מוזג לעצמך כוס ראשונה, אתה מוזג לכוס של אליהו רבע. כוס שנייה, הגעת לחצי. כוס שלישית, 3/4, והכוס הרביעית, מגלים לו מלא. זה דעה נוספת. יש כאלה שמוזגים, הוא אומר מתי, מודגים אותו לפני ברכת המזון. ויש כאלה שמוזגים אותו לפני שפוך המתחה. גמרת לשתות את הכוס השלישי אחרי ברכת המזון, אתה מוזג לפני שפוך המתחה, אתה מוזג את הכוס הרביעי, ושם אתה, שם אתה ממלא גם את הכוס של אליהו הנביא. כל אחד יעשה כשיטת רבותיו ושיטת אבותיו, לא ניכנס לסוגיה הזאת בסייעתא דשמיא. רבותיי, אם אלה פני הדברים, לפני שאנחנו ניגשים לומר את הבקשה מהקדוש ברוך הוא, שפוך המתחה על הגויים, על הגויים אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו, כי אכל את נביאו, כמו שאנחנו אומרים, ואכל את יעקב את נביאו, ישמו, שפוך עליהם זעמך, וחרון אפך ישיגם, תרדוף באף, ותשמידם מתחת שמי השם. זה הבקשה, כשאתה אומר אותה, אז אתה פותח את הדלת, אתה מלא קודם את הכוס הרביעי שלך, מרים את הכוס, ומרים את הכוס על ידי זה שאתה מרים אותו, אתה פונה לאליהו הנביא ומבקש ממנו, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, בעם למלכות אשר בשמך לא קראו, וכו' וכו'. אלה הדברים שכתובים כאן בדברי המפרשים, וככה נהגו גם בבית אבא לעשות. בבית אבא גם נעשו, עשו את זה לפני שמילאו את הכוס הרביעי, מילאו את הכוס של אליהו הנביא, ואז שלחו את הילדים לדלת, תפתוח את הדלת, ואז אמרו בהתרגשות גדולה, שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך. בא הספר בני יששכר, ושואל, הוא אומר, מה פתאום? אומרים את זה שמה, למה דווקא בשפוך חמתך? אומר בני יששכר דבר פשוט מזהים. יש במדרש שיר השירים, מופיע בפרק א' עוד ו', בירושלמי, עבודה זרה, פרק א' עוד ז', שבאותו יום שעלה אליהו למרום, הוא עלה למרום, המליכו את המלך הראשון באדום. המלך הראשון שמלך באדום, היה ביום הזה של אליהו הנביא, עלה למרום. ולכן מה? אלא כשמרדו על ישראל, כמו שאמר הכתוב בפסוק, בימים ההם, אין מלך בישראל. ולכן, כותב אבני יששכר, ואחר כך מרדו והעמידו מלך, זה היה ביום שעלה אליהו למרום. והנה נמשכה מלכותם, אבונותינו הרבים, עד יבוא אליהו הנביא לבשר אותנו, ויבשר אותנו על הגאולה. כמו שאמר, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. הנה לזה הטעם, בכוס הרביעי כשאומרים שפוך חמתך אל הגויים, אנחנו מזמינים את אליה הנביא שיבוא לגאול אותנו בהרה מגלות אדום. אלה הדברים שאומר אבני יששכר, דבר נפלא ביותר. רבותיי, הלילה הזה, שאנחנו בעזרת השם ניכנס אליו, ביום שני בערב, הלילה הזה נקרא בתורה בשם ליל שימורים ולהשם. ליל שימורים ולהשם, כידוע לכולם, הוא ליל שימורים שהתחיל עכשיו ביציאת מצרים. הוא ליל שימורים, אתם יודעים ממתי? ומששת ימי בראשית הוא נקרא ליל שימורים. מי הראשון שידע מזה? הראשון שידע מזה היה אברהם אבינו. פנה אברהם אבינו לקין והבל, אם אתם זוכרים, לפני שנים, לפני 20 שנה, דיברנו על כך שקרא אדם הראשון לקין והבל ואמר להם, הלילה הזה אוצרות וטללים בו נפתחים, הלילה הזה לילה משומר אצל הקדוש ברוך הוא מששת ימי בראשית, לכו תביאו קורבנות לקדוש ברוך הוא. קין הביא מה? משתן. הבל הביא? מבחורות צונו.
שואל הרד"ל, מה זה? למה זה הביא מבחורות צונו וזה הביא פשתן? אומר הרד"ל, קין מייצג את מצרים, הוא המייצג את מצרים. איזה נהר יוצא מעדן ומשקה את מצרים, איך קוראים לו? פישון. פישון. מה אומר רש"י, הוא המגדל את? מצרים. ומה הוא מגדל? פשתים. כך כותב רש"י בפרשת בראשית. יוצא שהמאור שנקרא פישון, הוא מגדל מה? פשתן. ומה הוא מגדל את מצרים? אז הוא הביא, קין הביא מה? מייצג את מצרים. מה לכן, מה הוא הביא? פשתן. הבל שמציג את עם ישראל, מה הביא? פרות צונו. מה כתוב בפסוק? ואיש השם אל הבל ומנחתו ואל קין ומנחתו לא שעה. אומר שם רבי חיים פלאג'י בביאור שלו על פרקי דרב לעזר, ואיש השם, בזכות זה זכינו למה? ויושע השם את ישראל מיד מצרים. אבל ואיש השם אל הבל ומנחתו, זכינו שכעבור 2448 שנים עם ישראל יצא ממצרים בזכות הקורבן של הבל. יוצא שהלילה הזה הוא משומר מששת ימי בראשית, זה לא דבר חדש. מי עוד עשה? יעקב ויצחק אבינו רצה לברך את עשיו, באיזה לילה הוא בירך אותו? איזה לילה? מתי זה היה? זה לסדר. מה אמרה לו? לך תביא לי שתי גדיי עזים. מה אומר שם רש"י? למה שתי גדיי עזים? טובים לך וטובים לבניך. טובים לך שעל ידה מה? אתה תזכור על ידי מה? תקבל מה? את הברכות מאבא שלך. וטובים לבניך שעל אדם תזכה למחילת יום הכיפורים, כך הוא אמר. לכן מה, עשתה לו שתי גדיי עזים, שואלים חז"ל, וכי מאכלו של יצחק אבינו מה? שתי גדיים. זה הוא אוכל, אלא מה? מה אומרים חז"ל? המאכל שלו היה, לא היה מאכל של זה. אדם הביא שתי גדיי עזים, אחד לקורבן פסח ואחד לחגיגה. אז בשעה שיעקב אבינו הלך לקבל את הברכות, מתי זה היה? בליל הפסח. מה הוא הביא לו? לחם ובשר. ומה כתוב בפסוק? ויבא לו יין ויש. מה זה ויבא לו? מי הביא לו? אומר התרגום יונס נוזיאל, בא מלאך מיכאל מגן עדן ושם לו בקבוק יין שיהיה ליצחק אבינו גם ארבע כוסות. אז מצה היה, קורבן פסח היה, יין היה. מה חסר? מי שיש לו ג'ינג'י כזה כמו עשיו בבית לא צריך מרור. ברוך השם, זה חסה עם השורש. ברוך השם, לא צריך מרור. מה הביא לו? הביא לו גם קורבן פסח, גם מצות וגם יין. אז יוצא שהלילה הזה ליל משומר. רבותיי, בסוף ליל הסדר, בעזרת השם, שאנחנו כבר נהיה עם עין אחת, מה שנקרא בלשון חז"ל, יבפתיני באחת מעינייך. אחרי ארבע כוסות, מגיע אחרי חצות, לא כולם רואים בשתי עיניים. יש בסוף ליל הסדר, יש שיר. מה השיר אומר? וכן ויהי בחצי הלילה. וכאן מונים לנו את כל הניסים, לא את הכל, חלק מהניסים שקרו לעם ישראל לאורך הדורות בליל הסדר. מתי? בראש השמורת זה הלילה, גר צדק ניצחתו ונחלק לו לילה. מי זה? אברהם אבינו, גר צדק, נחלק לו מה הלילה? דנת מלך גרר בחלום הלילה. מי זה מלך גרר? מי זה? אבימלך. מה דנת? מה הוא עשה? לקח את שרה אמנו. מה הביא לו הקדוש ברוך הוא? נגעים, יפה מאוד. יפחד את הארמי באמש לילה, מי זה? לבן, יפה מאוד. וישר ישראל המלאך ויוכל לו לילה, מי זה? מי זה? שרו של עשיו, יפה מאוד. זרע בחורי פטרוס מחצת בחצי הלילה, מי זה? מי זה? אתם לא מכירים את פטרוס? מי זה פטרוס? מצרים נקראים פטרוס, מה כתוב בפסוק? ומצרים ילד את לודים, את פסלוחים, את קסלוחים ואת פטרוסים. אתם שכחתם כבר, אה? פטרוסים, זה דבר הפטרוס, יפה. בוא נדלג. יעץ מחרף לנופף, עיבו יובשת בגריו. מי זה? מי זה? חזקיה המלך, סנחריב, בא לירושלים. כמה אנשים? כמה אנשים? מיליונים. כמה היו מפקדים היו? כמה היו? 185,000 ראשי גייסות, עשרות מיליוני חיילים. סנחריב אמרו לו, ירושלים, ירושלים, היה בטוח, זה אמריקה. הוא הגיע עד לרחוק, אמר, מה? זה ירושלים? אז זה הבאתי פה עשרות מיליוני חיילים, לנייד אותם כדי להילחם? הוא אומר, אני לוקח את כל החיילים האלה, כל חייל, מה עושה? נותן יריקה לירושלים, עושה ככה, כל ירושלים טובעת ברוק, לא צריך לעשות שום דבר. כמה מיליוני חיילים הגיעו לשם? מה אמר חזקיה המלך, הסתכל מהחלון, ראה מיליוני חיילים, מה אמר? ריבונו של עולם, אני הולך לישון.
לילה טוב, ריבונו של עולם. אני הולך לישון. אני יושן על מיטתי, ואתה עושה לי נש. מה קרה? קדוש ברוך הוא מה עשה? הרג את כולם. ואיך הוא הרג אותם? לא עם פצמר ולא עם כתבם, ולא עם טילי שיות ולא עם טילי הנחתה. עם מה הוא עשה להם? יש לקדוש ברוך הוא טילים מיוחדים. אתם יודעים איך קוראים לטילים שלו? שירת מלאכי השרת. שירת מלאכי השרת. השמיע להם הקדוש ברוך הוא את שירת המלאכים, וכולם בבוקר בגרים מיתים. לא ירו יריה אחת, לא טיל אחד, לא שום דבר. השמיע להם הקדוש ברוך הוא שירת מלאכים, וכולם מתו מהשירה. מה אתם חושבים שיש בעל הקדוש ברוך הוא לגמור ביום אחד את איראן ביחד עם פוטין, ביחד עם דאס וההוא וחוטין וסינואר ומוחמד, איך קראו לו, דף, וכולם ביחד. כמה זמן זה לוקח? הוא נותן להם אפילו לא צריך שירה, רק מה שנקרא תו אחד מהשירים. הוא אומר רק שירה אחת של חצי מלאך, וכל אלה בסביבה, הכל שקט בסביבה. אז אומר, הלו, מישהו ער פה? לא נשאר אף אחד. הכל נגמר בלילה אחד. אם מצנחרי והקדוש ברוך הוא מוטט את כולם בלילה אחד. יש בעיה לקדוש ברוך הוא לעשות? הלאה. לאיש חמודות נגלה רז בחצות לילה. מי זה? דניאל, איש חמודות, יפה מאוד. מה המשך בכתוב? נושע מבור הריות, פותר ביתה לילה. מי זה? מי זה? דניאל בגובה הריות. כמה הריות היו שם? כמה? אלף? כמעט 1,500 הריות. אתם יודעים מה זה הריות? לא מדברים איתכם פה בספארי, ארבע הריות שיושנים כבר 17 שנה. ארבע הריות שלא קיבלו אוכל. לא קיבלו 1,400 ומשהו הריות כתוב שם. ישבו שם, אמרו תזרוק אותו. אמרו, יצא, מוחרת אמרו השרים, בוא נראה לראות מה איתו. אמרו, לא נשאר כלום. מגיעים לשם, כל הריות רוקדים מסביב לדניאל, לא עושים לו שום דבר. מה זה, אחד השרים אמר, בטח קיבלו לאכול כמה ג'ירפות, אכלו כמה זברות, הם מלאים, הם לא אוכלים. אומר לנבוכדנצר, כן, בוא ננסה, תפס אותו, זרק אותו בפנים, עוד שהיה באוויר, לא נחת. קפצו עליו הריות, איך אומרים, נתנו בו שיניהם ונעצה ממנו צל של עצמות, לא נשאר כלום. דניאל, מתי ניצל בגובה הריות? מתי זה היה? בליל הסדר. אומר המדרש, בפרשת בוי אומר המדרש, הלילה הזה נקרא ליל שימורים, שבו עצה הקדוש ברוך הוא גדולה לצדיקים, כשם שהציל את ישראל ממצרים, כך הציל את חזקיה. מתי? מסנחריב. ובו הציל את חנניה, מישאל ועזריה, באיפה? בכבשן האש. ובו הציל את דניאל בגובה הריות. ובו משיח ואליהו מתגלים. אומר המדרש הלילה, המיועד לגילוי של מי? של אליהו הנביא ביחד עם משיח, שמי זה המשיח? מי זה המשיח? מוישה רבינו, ככה הבאנו בשם הזוהר הקדוש. מה שהיה... הוא שיהיה. אז מי יבוא לגאול אותנו? מוישה רבינו ביחד עם אליהו הנביא. רבותיי, עם מוישה רבינו שתינו כבר 4 כוסות, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. מי הוציא אותנו מכל אלה? משה רבינו. רבותיי, 4 כוסות גמרנו לשתות, עכשיו שותים כוס חדש. למי הכוס החדש? אליהו הנביא. לכן שמים כוס אליהו הנביא, למה? גואל ראשון וגואל אחרון. פתחנו ואמרנו, יש לנו שני גואלים, זכרו תוירס מוישה עבדי, ומה ההמשך שלו? הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. אז יש לנו חיבור של שניהם ביחד. אז הכוס החמישי שנשים על השולחן ונשאיר אותו כך בלילה מחוסה, זה הכוס שהולך כנגד מי? כנגד אליה הנביא. וזה הכל שאנחנו פותחים ואומרים לאליהו הנביא, אליהו, אנחנו מחכים לך בכל רגע, אנחנו מאמינים ובטוחים שתבוא. וכך מובא בכמה מפרשים שנוהגים לא לסגור את הדלתות בלילה הזה, להשאיר בלילה הזה את הדלתות פתוחות. למה? שאליהו הנביא לא ישעת פוק ואתם לא תהיו בבית. יש לו מפתח, יכול להיכנס, הוא נכנס בפנים. זה הכוח של הלילה הזה. שאני הייתי ילד קטן, אצל ההורים שלי לא סגרו את הדלת בלילה, לא יודע מה אצלכם היה. אתנו לא סגרו את הדלת. אני פחדתי, אמרתי, אבא אומר, אל תדאג, מקסימום יגנבו אותך, זה לא תפחד. אין פה מה לגנוב. ולכן מה? צריך לדעת שהשאירו את הדלתות פתוחות, כמו שכתוב בהלכה, ללמד אותנו שאנחנו מאמינים באמונת אומן,
שהלילה הזה יבוא משיח צדקנו, זה אמונה שצריכים להשריש את זה, יבוא אליהו ביחד עם מוישה רבינו, שתינו ארבע כוסות של מוישה רבינו, אז אנחנו נשאיר כוס אחד לאליהו הנביא, נחסה אותו, ובעזרת השם, שיבוא אליהו הנביא, נשתה אותו ביחד, את העיני האנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני יום השם הגדול והנורא. אנחנו נמצאים בערב חג הפסח, אורות ותללים בו נפתחים, צריך לדעת שזה לילה, שכתוב בספרי החסידות בהרחבה גדולה, לפני מה נשתנה כתוב, וכאן הבן שואל. בכל ההגדות של פסח כתוב, וכאן הבן שואל. א' כל צריך לדעת, שיבוא משיח תתקן, יהיה לנו חמש שאלות, לא ארבע, צריך להתחיל להתאמן עכשיו, אבל נשאיר את זה בצד. יש שאלה נוספת שהילדים ישאלו, שבכל הלילות אנחנו אוכלים בן מבושל, בן צלי, הלילה הזה, כולה צלי, עכשיו אין לנו קורבן פסח, יש לנו רק ארבע שאלות, אבל לעתיד לבוא לנו בעזרת השם עוד שאלה. רבותיי, מה כתוב כאן הבן שואל? כתוב בספרי החסידות, שלא רק אתה אומר למושיקו הקטן שישאל אותך שאלה, או ליונתן הקטן שישאל שאלה, למי אתה פונה? כאן הבן שואל מאבא. אבא, עבדתי בפסח, ניקיתי את הבית לפסח, שמרתי את הבית הזה ככל חוקותיו וככל משפטיו, אני רוצה לבקש ממך בקשה. אני צריך ישועה בבריאות, אני צריך ישועה בפרנסה, אני צריך ישועה בשידוכים, אני צריך ישועה בחינוך ילדים, אני צריך זרע של קיימה. אני צריך ואני צריך ואני צריך ואני צריך, זה הבן שואל. אבא, זה הזמן שאני יכול לבקש ממך. הוצאת את עם ישראל ממצרים, אתה יכול להוציא כל יהודי מהמצר שלו. אין יהודי שאתה לא יכול להוציא אותו. הוצאת אומה שלמה, מעולם לא ברח עבד מירושלים ממצרים. עם שלם, אומר פרעה, קומו צאו, מהר. אומר פרעה, אנחנו לא גנבים. אנחנו יוצאים בבוקר, לא גנבנו שום דבר. על הבוקר פרעה מפחד, כל רגע מתים לו עוד אנשים. הקו של מדה לא מפסיק לצלצל, עוד מתים, עוד מתים. הלו, פרוי, מתים, אומר. אני אומר להם לצאת, הם אומרים בבוקר. בבוקר הם יוצאים. נו, לך תעשה משהו עד הבוקר, כולם גרים מתים. רבותיי, אם כך עשה הקדוש ברוך הוא את הניסים האלה, לא יכול לעשות לנו ניסים. בעזרת השם, ברגע אחד, להשמיע להם שירת מלאכי השרת, וכולם לא יהיו פה ברגע אחד. הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח לנו את אליה הנביא. רבותיי, בואו ביחד נשיר, ואי שם, ואי שם, תנו ולנו, ואי שם, על אבותינו ולה, אי שלא, בלבד, עמד עלינו, שלא אחד בלבד, ועד עמד עלינו אלא שבכל דובדו עומדים עלינו לחלותינו אלא שבכל דובדו עומדים עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם ברוך הוא מצילנו מידם והיא שעמדה והיא לאבותינו ולנו היא שעמדה והיא לאבותינו ולנו שלא אחד בין עמד עלינו לחלותינו עמד עלינו לחלותינו אלא לחלותינו, אלא שבכל דובדו מצילנו מידם והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם לשנה הבא בירושלים לשנה ירושלים לשנה הבא בירושלים לשנה בירושלים הבנויה לשנה הבא בירושלים לשנה שלים לשנה הבא בירושלים שנה הבא ירושלים הבנויה חג שמח לכולם שנזכה כולם לקבל במשיח צדקנו במהרה בימינו אמן אבי חנן מלכה